קיצר, אני ממש רוצה יום אחד לעשות creation bard, זה נראה לי ממש ממש כיף. אני בדיוק התחלתי לשחק אחד בקמפיין של ריימו דה פרוסט מיידן. שחר, תבקש מאירן לקחת את טאשה אובר וורפי גייסט, לחש רבה שיש לבורלוקים, ואת נושא לך סוג של פייה. טאשה's אובר וורפי גייסט, זה לחש רבה של... אובר וורדלי גייד. גיי מישהו כבר קנה את את קנדל קיפ? אני קנדל קיפ לא עדיין לא נשתוקל, אבל אני רוצה לראות מה נמצא שם. אם תקנה תגיד, הבנתי שזה פשוט רצת וואן שוטים שאני מאוד אוהב להריץ וואן שוטים, אז כאילו אני תרצה אני קנה. אוקיי, מישהו שאני מכיר קנה את זה. כן, ניב. אני אוהב את מה שיש שם, כן, אני קונה את זה. מישהו רוצה להודות בזה שהוא קנה את זה? תן לי כמה שניות, אני אודה בזה שקניתי את ה... טוב, אם אתה קונה את זה אז תחלוק איתי ואני אראה, אולי אני אריץ עוד שבועיים שם. רגע, אין לכם גישה לזה? זאת אומרת שזה לא מגיע עם קם? או, הולי שיט. אני עוד רואה עוד כמה דקות תהיה לי, אירן. אירן, אתה מאשר את הלחש הזה? Otherworldly guys, תן לי רגע לראות. Otherworldly guys? כן. זה לחש ממש נחמד, אבל... זה לחש מטאשה שהוא רלוונטי לוורלוקים מהאקסטרה לחשים שהוסיפו להם. ואם אתה רוצה משהו כזה, זה מגניב. זה לחש רמה 6, לא סתם הוא חזק שחר. הוא מאוד מאוד נחמד. כן, אני אחלה כסם, אין ספק. אני חושב, הוא קונצנטריישן נראה לי, אבל לא? כן, הוא קונצנטריישן. כמובן שקונצנטריישן, זה הטנסר טרנספורמיישן של הוורלוק, או טנסר טרנספורמיישן חדש. זה הגרסה המתוקנת של טנסר טרנספורמיישן. כי טנסר טרנספורמיישן רק אילוז'ניסט וויזארד יכולים להשתמש בו כמו שצריך. אני בעד הדרך הזאת לתקן את החוקים של D&D, אז זה שאתה פשוט מוסיף אפשרויות יותר טובות. הבעיה היחידה שלי עם זה, זה כשזה יגיע ל... נו. כשזה יגיע למשהו כמו Adventure League, שהחוקים שם נוקשים יותר, ואז כזה, אתה יכול לקבל את השעה, או שאתה יכול לקבל את הגזע שאתה רוצה. וכזה... לא, הם בגדול פתחו הרבה את היכולת לקחת, אמרו משהו, אתה יכול את כל הספרים, ומשהו אחר רק זו הכלה. אבל זו הסיבה שאנחנו כבר לא ב... אתה עדיין עוקב אחרי Adventure League? מישהו שלח לי את זה, אז קראתי. מה זה פייר סיד, יואל? אם שולחים לך דברים, אתה פשוט קורא אותם. פייר סיד... אני אשלח לך עוד כזה, אני צריך סיכום של זה. פייר סיד זה היה לחש דרואידי שהיה יוצא לך כמו גודברי, רק זרעים קטנים שמתפוצצים. זה הומברו. או לשפוך. הם המירו את זה משלוש וחצי לחמש, ויואל רוצה שתסתכל על זה. מיני גרנט, כן. זה AOE Magic Stone. כן. בגדול. אני לא נתת לקוויד רימון הרסס שהוא יכול להטיל עם קטפולט. אתה יודע מה? הגרסה המסוכנת של זה זה כשאתה ממלא בג אוף הולדינג בכאלה ושופך על מישהו ואומר את הבילה. זה הגרסה הבעייתית. אוקיי. אם תסתכל על זה ותניח שהטווח הוא 60 פיט ולא 120 פיט, אז אני חושב שאפילו מל סמית יורד יותר טובים מזה. אז חוץ מזה, אז נראה לי ש... אין לי בעיה עם זה. כן, אבל זה, יש לו דוריישן. אתה יכול להביא לה... כן, מלף מיטורץ יותר טובים, אבל זה אתה יכול לחלק לאנשים שיזרקו גם. הוא הרבה יותר ורסטילי, בתמורה לזה שהוא יותר חלש. כן. זה חפת, הוא הרבה יותר חלש, ואז אתה יכול להשתמש בו כאבני קלע, או... לזרוק עם קטפול, או לשפוך שק. או לשפוך מלמעלה, יש לו כל מיני יתרונות. הקלאסי זה או שדרואיד שמדביק את זה לנבוט, או שדרואיד שמרים שק, הופך לציפור, ו... אוקיי, אני לא רואה בעיה עם זה. אתה לא רואה בעיה עם מה? עם פיירסיד.
פרזיט זה לחץ 3-6. יואל, דיקומפוז'ן, אל תתרח בלהמיר אותו. זה איפשהו, זה איפשהו באמצע, הלחש הזה הוא איפשהו באמצע בין מג'יק סטון למלף מיטיורייטס, ומלף מיטיורייטס נותר הוא דרגה 3, אז בכלל. זה לחש מעוצמה רביעית, נראה לי? כן, אני הייתי, אם אני הייתי כותב אותו, הייתי כותב אותו לחש רמה 3, אבל הייתי מחליש אותו טיפה. אבל פה אהבתי את מה שהם כתבו, זה נראה מאוזן, אז אמרנו, שלח לאירן, הוא אוהב את זה. זה נראה לי בסדר. אני לא הייתי שם לו ריינג' בכלל. הייתי מטיל כחפץ. ואין לו ריינג', ואתה זורק את ה... כמו רימון או פייר. לא, לא, אבל כשאתה צריך איזשהו ריינג', גם כשאתה זורק אלכמיסט פייר, יש לזה ריינג'. אתה היית יכול לומר ריינג' של 20 פיט זריקה, או שאתה יכול להשתמש בסלינג? זהו, אבל בגלל שהדבר הזה הוא תכלס נשק קסום, כשאתה משתמש בו, אז בסדר, כך 60 פיט, או משהו כזה... מעשרים פיט זה המון, אבל... כן, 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 אפשר לשכתב את זה מה שאנחנו רוצים. 60 פיט, 60, נראה לי אפילו 90 פיט, זה יותר הגיוני. תכלס עדיין מדובר ב... וכן, במשהו שאתה הופך ל... אתה מנפיש משהו להיות נשק עשום. אירן, מה חשבת על התשה הדרורות לגייזד? נתקעתי על זה רגע. זה נראה לי די מאוזן. לא. כל דבר שנותנים לוורלוק הוא לא מאוזן. מה? וורלוק זה סבבה. לא, לא. כשזה מגיע לחשים דרגות 6 ומעלה, כשזה רק אחד לזהו, אז זה יותר הגיוני. מעולה. וורלוקים זה אחד הדבר הכי נוראי שיש. הולד פרסן. פאק יו, 250 מיריות בתור. בוא, תהיה יותר משימגן. אתה מבין שהולד פרסן יש לכולם, כן? זה לא רק לוורלוק. משום מה, אני... כן, אבל לך יש מלא שיפוצים כאילו לחיזוק שזה. עוד שכבר עכשיו קרוב הקלאסים יכולים לקבל חיזוק. רגע, בוא נראה. עידן אמר לי שהוא יגיע 8:30. אז אפשר לעשות את הסידורי... הסידורים לפני. כן, כמו שעשינו לעשות עם הפסלים. מעולה, אז אתה אומר שזה... אגב, רצינו לסדר פסלים, אני זוכר שרצינו לסדר. מה קורה עם זאתי? שיט, I'm having bad networking. שאלה טובה, עידן מגיע הפעם. אני הולך לאבד קישוריות לרגע, בזמן שאני נתק את הקבל. נכון, הם אמרו שעידן מגיע. אם ננתק את האינטרנט, אין ספק שלא יהיה לו אינטרנט. שנייה, לא רגע, פשוט הנטוורק שלי עושה לי בעיות, אבל אני לא רוצה לנתק את מעיין ככה סתם. איפה יואל? הוא לא כתב לי איך כותבים את השם של מה שהוא רוצה. תראו מה קיבלתי ליום הולדת, שזה נחמד. הקומיק שלך. איזה, זה הראשון? הראשון והשני. הראשון והשני? שנייה. נייס. אתה רואה פעם? כן, קראתי שניהם אני חושב. אוו, נייס. גניב מיותר. כן, קראתי שניהם. זה המשימה לסטילבן ו-The Original Search for Grog. או, מגניב. כן. סתם, חמוד, זה משעשע, זה נחמד. כן, חוויה מומלצת. מומלץ מאוד, כן, הם עשו את זה ממש חמוד. זה כתוב נחמד, זה קומיק סבבה, והוא לא נורא ארוך. לא. מגניב. אני ממשיך להפיל פרעים על הנטוורק ואני לא אוהב את זה. אתם, זה בסדר, נכון? כן. אירן, מה ה-IP? האחרון לא פועל לי. אנחנו שחקים עדיין ברול 20, עוד לא סיימתם את קומה 11. עדיין ברול. זהו, כי אני כזה, אתה כאילו, אתה כזה, אני מתחיל שידור, ואז אני כזה, רגע, לא אמרנו שאנחנו עוברים. אירן רוצה לפרצם את הכתובת שלו. כל העולם. לא, אוקיי, מה שחשבתי עכשיו זה באמת ליצור ביטלי זמני לכתובת שלי, לשלוח לכם את זה, רק לכם את זה בטקסט, ואז לבטל אותו כשמשחק נגמר. מה נהדר. ובכל מקרה אתם יכולים פשוט לשמור את הכתובת אחרי זה, ואז אם אני מאבד את הנתב, אז להגיד, אוקיי, אותו הדבר, רק 319 בסוף, במקום מה שזה היה קודם. מקום 597. אתה גם יכול להעביר לנו את זה בציף כאן. 320 ומעלה וזהו. תביא תשתמש בכתובת IP ב-320. כן. אלה הכי טובות. או שתשתמש ב-IP צף, ואז הוא אף פעם לא משתנה.
What? אתה יודע, אם אתה יש לך IP צף, אז כל פעם פנייה לזה אתה יכול להגדיר את זה. תסביר לו על זה אחר כך אילם. אוקיי, מי רוצה לספר לנו איפה היינו פעם קודמת? פעם הקודמת עשינו... אז טיפה חקרנו את האזור אחרי שמצאנו את עצמנו בעתירה של מידנייט. וכשיצאנו מהדלת שאמרנו שיוצאים שם החוצה, חשבנו שהגענו לקומה השלישית. עשר. במקום שם פגשנו כמה דראו שחשבו שאנחנו מבינים שלהם, כי יצאנו מתוך הבסיס שלהם, והתחילו לראות עלינו. אחד אמר לנו במדוברת, תיזהרו הכבישים, אז השארנו אותו חי, ואחרי זה הבנו שהוא מגיע מהבית שככל הנראה נמצא בקומה ה-12, שנלחם בבית שהם בינתיים עשינו איתם כמה עסקאות. לאחר שדיברנו איתו והוא לא בדיוק שיתף פעולה, הדראו הוצא מהכרה. זה היה קצת מורכב מזה לא שיתף פעולה, זה היה שם... הנגושיישן went south really quickly. יש את הגרסה שלו ויש את הגרסה שלנו. הנגושיישן went south really quickly. לא מאוד. הוא לא שיתף פעולה. היה איזה רבע שעה שיחות שם. כן, אבל הוא לא שיתף פעולה. הוא קיבל איום על החיים שלו, הוא נאמר לו, אם לא תספק שום דבר, נחסל אותך, והגמדה באה והכניסה לו כמה מכות חזקות בראש. יס. לאחר מכן, באמצעות הפסל, באמצעות המעבר אשליה הסודי, או שזה היה דלת סודית, או שהיה אשליה, אף אחד לא יודע, כי רק אברוס מצא את זה, השאר לא הבחינו, מצאנו את הפסל של בן הזוג, של בן הזוג הדראו, של הדראו הנקבה, שנמצאת בכניסה מבית ספר, של השלח המטורף, לקומה הזאת. באמצעות נגיעה בידו השתגרנו אליה ונכנסנו דרך הכניסה הראשית להביא לכהנת הדראו את המתנה שלה שזה היה המרגל בתמורה למעבר חופשי של הטרוגלודיטים שלנו לקומה הרביעית כדי שיהיו נתינים לאבריל בגדול אחרי שהם הועברו לשם וסופר להם שאבריל היא בעצם השליטה של המקום הם צריכים לדבר איתה, הם אמרו שהם ירצו חכות בעתיד, במילים אחרות. אבריל הוא זקנה שכל הדיבור הזה התרחש. אני עושה פתוח למסור. כן, והיא בעיקרון תצטרך להתמודד עם זה מתישהו. יום יבוא. אוקיי. אחרי זה ירדנו לבד, אחרי זה... עלינו, הלכנו, חזרנו, ורצינו לנסות לעזור לשני הדראו בפסלים, או לחזור למצב הרגיל, להיות אחד לשני, או להיות בעלי יכולת תנועה. רצינו איכשהו לטפל בעניין. אוקיי, אז... כן, מה אתם רוצים לעשות? בעיקרון, כשעוד 18 דקות שצל יגיע, אפשר לבקש ממנו להרים אותם? לא, אבל אמרנו שאנחנו לא יכולים להרים את הפסל. כן. בעיקרון, יש לנו כאן כמה מטילי לחשים חזקים. אחרי מחשבה ארוכה של שבוע, או 10 דקות משחקית, איך שנרצה להסתכל על זה, מידנייט פונה אליכם ועובד ככה. זה סוג של טלפורט. למה שנוציא את זה משם? עצוב להם והם רוצים להיות ביחד. שאלת את עצמך למה הם במצב הזה? לא כל כך אכפת לי. אולי לך אכפת לה מישהו מקבל עונש, אבל לא כל כך אכפת לי. והם לא זוכרים, שאלתי אותם. או שהם משקרים והם זוכרים ולא רוצים להגיד. לא נראה לי שהם שיקרו ואם הראה אני רוצה... נראה מוזר מדי שם. אני גם אדיר את זה אינסייט, אבל לא נראה לי הם שיקרו. גם אינסייט אתה רוצה? קראת את זה לפי שפת הגוף שלהם, אני מבין.
כן זזים, אבל לא ככה קראתי את זה. נראה לי שרצים, כאילו... שמעו, אני, כמו שאמרתי, לי אין בעיה לנסות לשחרר אותם, אבל... לנסות לעזור. רגע, מה היה הפתרון? חכו רגע, אתם זוכרים מה הייתה הבעיה, אבל... אוקיי, אם אתה רוצה אינספיריישן על זה? אי אפשר לגעת. וזה בעייתי, כי הקסם דורש מגע בכל מקרה. קודם כל, האם יש לנו בכלל איך לגעת בהם בלי להשתגר? זהו, אוקיי, איך שאני רואה את זה... נתחיל לזרוק בספלים... זהו, איך שאני רואה את זה ככה. אתם רוצים לעשות משהו שמי שכתב את ההרפתקה לא חשב עליו לחלוטין. זאת אומרת, אין שם התייחסות לזה, ואני לא חושב שמישהו חשב על זה בכלל. אבל, זה רעיון מעניין. זה רעיון מעניין. כתוצאה... לכן, אני חושב, מה העובדות שאני יודע על הפסלים האלה ואיך הם עובדים, ו... בואו נראה איך מה אתם עושים מתנגש בעובדות האלו. אוקיי. הרעיון הראשון היה לקבץ את הפסל, לזרוק אותו לפורטבול הול. אפשר לגעת בו. נכון, אבל כן אפשר להזיז אותו. האם... רגע, מייג' הנד יכול להרים אותו, לא נראה לי מייג' הנד יכול להשתגר. האם אנלארג' רידוס דורש מגע? לא. אני לא חושב, לא, אבל... בשיר אומרת, אני מכירה דרכים להטיל לחשים שצריך לגעת בלי לגעת, רק אני עצמי לא יודעת לעשות, פגשתי מישהו שיכול. מטה מג'יק. לא עבר לנו בכלום, שיר. אגב, לפני שאנחנו ממשיכים, מראה, נעים כולה. אולי אני יכול לקרוא מגילה כזו. שניחה, מה שאלת? האם קראת ואישרת? אם כן, אז אני מעדיף להחליף את האי בייט בתשס אתר וורלי גייז, כנראה לי זה יהיה יותר שימושי לי. אוקיי, אבל תרגיש חופשי לשאול את זה גם לפני בפעמים הבאות. לא, באמת, אם אתה אומר לעצמך, אוקיי, אני צריך לבחור עכשיו לחש דרגה 7, כל מה שאני רואה דרגה 7 לא מעניין אותי, אתה הולך להומברו ומחפש משהו בדרגה 7, ונראה לך מעניין, תביא, יאללה, בוא ננסה, זה לא אדוונצ'ר לי פה. קול. אוקיי, סורי, בוא נמשיך. מה שעוד חשבנו זה דיספל על השיגור. גם, שיר, אני יודע שלפעמים את יכולה להטיל קסמים, בלי לעשות, נגיד, תנועות ידיים ודיבור, לא? כן. אז את יכולה להטיל? זה לא קשור אבל תנועות ידיים ודיבור, זה קשור... לא, אבל אם אתה צריך תנועות ידיים, אתה צריך לגעת במשהו. אביליטי, לא... אביליטי. הריינג' לא קשור לקומפוננט. כן. אז יש משהו שהופך מטאץ' לריינג', יש פיט... או שיט, מי דוג פארטד. אני רוצה לשאול את ערן, אם קיים בעולם מגילות של סורסרירס שיש בהם כבר מטה מג'יק, כמו דיסטנט צ'ילטה, לא צ'ילטה, משהו עם טאץ'. לא, המטה מג'יק מגיע, זה פיצ'ר של הסורסור, זה מגיע מהסורסור עצמו, זה יכולת אינאית לעוות את הוויב, שרק סורסורי יכול. אז זה לא משהו שיכול לשים בתור מגילה. אם הלחש נכתב כלחש חדש עם המטה מג'יק, או שזה... לא, הוא לא יכול, סורסורי לא יכול לכתוב מטה מג'יק בתוך מגילה. זה פשוט, זה לא משהו שאפשר לעשות. אז לא, לא, פשוט רציתי לדעת את ההסבר בעולם שלך לזה, כי... מי אומרת? או שאנחנו מוצאים... מישהו שיכול? כנראה יש מישהו שיכול באחד המקדשים פה למעלה. רגע, מה הקשר למטה מג'יק עכשיו? לא, כי אם יש... אנחנו צריכים לקבץ לפסל to elevate את הפסל, flying disc או משהו כזה, לפתור את הפורטבול הול ממתחת לזה ולבטל את הפלייינג דיסק, ואז הוא ייכנס לתוך זה. אוקיי, אתה יודע, זה פסל גדול, הוא נחשב לארג' והוא עשוי מאבן, אז גם אם אתה מוריד אותו לשמינית מהמשקל, הוא עדיין מאוד כבד. השאלה כמה? האם אתה רוצה שאני אעשה את החישוב... סבבה, תהיה נדיב בחישוב של גוש של אבן פחות או יותר בגובה של... אני חושב... 2.5 מטר עם בסיס של 3. אני עושה צילינדר, סוג של צילינדר, אוקיי? תן לי, אני עושה את המתמטיקה. אז
ערן, מי שרוצה לבדוק מהר את החשבון של הכוח של צל של כמה הוא יכול להרים מקסימום? 25 כפול 15 אני לא טועה, משהו כזה. 15? רגע, עוד מה מידות שאתה רוצה? תניח בסיס מעגלי של 3 מטר, של דיאמטר 3 מטר ובגובה של בערך 2.5. כן, אפשר לעשות את זה יותר בקלות ככה עם הרול. השאלה אם אתה בטוח שזה שזה הקרי קפסיטי, זה לא פוש דרג. זהו, זו השאלה. פוש דרג ליפט זה פי 2. קרי, הוא לא יכול דרג או ליפט כי הוא לא יכול לגעת. חבל, יואב. לסו? או דוחפים ממשהו? האמת שכן, אנחנו יכולים לקחת חבל, להתחיל. ואם אתה עושה לו אינלארג' אז הוא גם, זה פי 2 מזה. אגב, עוד רעיון שאני יכול לזרוק לכם. נכון, יש דברים מסוימים שאתה יכול לעשות קסם על איזשהו אובייקט ואז הקסם הזה פועל באיזשהו תנאי שאתה מגדיר לו? נכון, אם אני לא טועה, יש משהו כזה. מה זאת אומרת? אוקיי, אנחנו יכולים לדעת. אז אפשר לשים כל קסם על הרונות האלה ואז למעשה לזרוק את הרונות על הפסל ואז מכיוון שזה חפץ זה לא ישתגר. אתה אומר לעשות גליף ולמשוך את הפסל לתוך הגליף. כן, או אם אנחנו רוצים פשוט לשחרר אותם. זה מגניב, בוא נעשה את זה. או אם אנחנו רוצים לשחרר אותם אז פשוט לשים את הגרייט רסטוריישן בגליף. מה שאנחנו רוצים. אם אנחנו בכלל רוצים את זה. כן, תפסו לי עוד רעיון. זה מגניב. נחכה שתי רמות. גם שלוש רמות. נשיג אנטי מג'יק פילד. אנטי מג'יק פילד, אה? אנחנו יכולים... זה לא קסום. זהו, would an anti-magic field kill them? יש לי רעיון מפריך, אלון? Animate object. They can walk alone. אירן, יש לי שאלה. רגע, אם חיכינו באמת למחר, אז זה אפשרות. Animate object, ושכן יקרפו לפוטובל הון, אחרי שנקטין אותם. ערן, שאלה לי אליך. רגע, מה המקסימום על אנימייט אובג'קט? לארד, היוג' וואו. You can do it one at a time, but yeah, I think that's possible. ערן, okay. שאלה לי אליך. כן. בגדול שיר הגיע לקבוצה זה שהיא ישבה עם סקרול במקדש הקטן באזורים של המקדשים. מה הסיכוי שהיא פגשה שם טריקרי קלריק שהם יכולים להתאים דברים דרך האשליה שלהם? נגיד, ג'ון יכול. בוא נגיד שלא. טוב, אז אפשר להטיל אנימייט אובג'קט הזה ופשוט להזיז את זה. נראה לכם הם יכולים לעבור דרך השערים? אם נקטין את הבחור ואתה תגרום לו לזוז ואז נגיד לו ללכת דרך השאר? אתה צריך up to 10 blah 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 you can yeah you can do huge targets אבל זהו, אז מישהו יכול למשל יואל יכול להקטין אחד ואז אתה יכול לעשות להטיל את זה. לא, לא תוכל לשים את שניהם באותו... לא, לא, אנחנו צריכים... מידנייט חושבת להקטין רק אחד ולהזיז אותו? כן, איך אנחנו גוררים אותם מאחד לשני? לא, מידנייט רוצה להביא אותו למעלה. לפונדק. לא לפגיש ביניהם. כן, אתה רוצה להביא את שניהם? לא, אני לא רוצה להביא את שניהם, אני רוצה להביא אחד, ואז יש לי טלפורטציה שאני כל שניהם. אני רוצה להשתמש בהם בתור טלפורטציה. מעבור, מה שמידנייט רוצה לעשות. זה יעיל. בזמן ששיר רוצה לעזור. אבל אתם יודעים שבאו טלפורטציה עם אנדר מאונטן.
אבל עובדה הם עושים את זה. בתוך השם. הם עושים את זה בתוך אותה קומה. בתוך אותה קומה. זה אף פעם לא היה בעיה. הבעיה הייתה בין קומות. יש לי אותה דפורטציה בתוך הער, בין חדרים. כן. אין בעיה של זה, יש בעיה בין קומות. שאת זה עדיין לא בדקנו. כן. הוא לא אמר את האמת. אז כן, מה אנחנו עושים? אוקיי, אז בוא תגרום לבחור, בוא נלך לבחור, נגרום לו לזוז, נוודא שאין אף אחד אף דראוב שם בקומה. הוא גדול. לא, נגיד לו להיכנס לשם. לא, נקקה. אפשר להקטין אותו? הוא לארג', הוא כן יכול לעשות קוויזינג לתוך השם. שם ריכוז, מישהו יכול להתרכז על זה חוץ ממני? לחלק לך את זה בשמינית? יש בטבעת. כן, זה שמינית. שמינית, אוקיי, אז אני מחלק את זה בשמינית. השטח לחצי, הנפח, הגובה לחצי, הנפח, השטח לרבע, והנפח לשמינית, יחד עם המשקל. אתה יכול לשים את הלחש של ההקטנה בתוך הטבעת, ואז מישהו אחר יתיר אותו? למה אנחנו צריכים את הלחש בטבעת? כדי שיהיו קטנים ויוכלו לצאת מהשאר. בידנאית לא אנטק שהוא שאל מי יכול להטיל אין לארג'י דיוסיון. אני לא יכול היום, אבל אני אוכל. אנחנו בלילה, אני מזכיר אותך. שש שעות. אנחנו לילה, אז כאילו אפשר להניח שנח דיברנו את זה, ואנחנו מחליטים על אסטרטגיה. כן, שש טון. אמרת? שש טון, אירן. שהוא קטן יותר, הוא שוגל שש טון. אתה רציני? הרצפה פה חזקה. רגע, אבל אתה עשית את הבלוק המלא. בלוג מלא. אוקיי. אוקיי, אבל אם זה פסל, נגיד חצי? אולי אפילו שליש? אם זה פסל של דראו? שני טון. אולי אפילו שליש. שני טון. רגע, זה שני טון בגודל המלא שלו. כן, לא. כן. שני טון. איזה אבן השתמשת? גרנית. אל תש... באמת כל כך כבד? גרנית זה כבד. גרנית זה כבד. אל תשכח, יש הרבה יצורים שהם לארג' ושוקלים כמעט טון או יותר. כן. זאת אומרת, פרה, סוס, זה נחשב לארג' ושוקלים, בסביבות חצי טון לטון. אז זה לא כזה מפתיע שאם אתה עושה באבן זה ישקול יותר. בדרך כלל עושים פסלים מגרנית, או שזה רק פסלים מיוחדים? לא. עושים משייש? ועושים מברונזה. אוקיי. לא עושים מגרנית. אם זה שייש. היחידים שעשו סוסים מגרנית הם המצרים. והם קצת צרותים, אנחנו יודעים. אם זה שייש. שייש. אני אוהב את המצרים שצופים בנו. כן. אז יואל, תניח כאילו עשינו ערב בלילה, יכולים לעשות שדיברנו על זה, תקח את הלארג' רדוס, ובואו נביז אותו. כן, נכון, עשיתי מנוחה בלילה, לא התקנתי את הכמות לחשיב שלי. ואם ממש יהיה מעצבן עם הדראו, אני תמיד, אני הכנתי במקרה גם מסג'סטן. קרה, לכיף. נו, איתי. טוב, יאללה, אני בעד להחליט משהו. זו, אני מדבר על עצמי שעשיתם את הסיבוב הזה, הבאתם את הרגלודיטים לקומה 4, עשיתם את ההסכם עם הכהנת שהם תוכלו להעביר ולא עשו לכם צרות, ומשם הלכתם חזרה לפונדק שלכם. אוקיי, פסל בגודל מדיום משייש, אוקיי? אני פשוט לוקח פסל אחר וכמה שהוא שוקל במקום לעשות את כל ה... בסדר. אוקיי? פסל של בערך בגדלים האלה, טון נקודה שבע. אוף. זה הרבה. אתה רוצה להקטין את זה קצת כי זה דראו והם רזים? אתה יכול. לא, לא, זה אחרי הקטנה. אוקיי. מה שאתם צריכים פה זה טופולוג. אם יהיה לכם מישהו עם סקול... היה לנו גברד שידע להעריך את... לא, לא, סקול אוף טופולוג'י מסוגל לעשות רידוס פעמיים. רגע, אם אני מטיל רידוס
ואז מישהו אחר מטיל רידוס על זה, זה דאבל אפקט. אני חושב שלא, בגלל שזה, כן, בגלל שמה שאמר, זה אפקט כפול. אין לך אותו אפקט מאותו לחש, אבל אם אתה מטיל רידוס ומישהו אחר מטיל אינלארג' זה כן פועל. אני לא מסכים לחוק הזה, אם אני דופק למישהו כדור אש ומישהו אחר דופק על אותו בחור כדור אש, זה עובד. לא, כי זה כדור אש, כי כדור אש זה אינסטנטניה. זהו, זה הבדל, זה הבדל בין לחש שגורם לאפקט פיזי לבין פשוט השפעה קסומה מתמידה. אני מאמין שהוא ידע את זה. טוב, אוקיי, קיצר, מה אנחנו עושים? יואל, תעשה רדוס, אני עושה אנימייט אובג'קט ותחיל להזיז את הבחור. אם אנחנו עושים פלוס ואנימייט אובג'קט, הוא יכול לרדת לפורטבל הול לבד? כן, מבחינת אנימייט אובג'קט זה באמת כמו שאברוס פשוט תופס בצורה בלתי נראית ובלתי אינטנגבילית איזשהו אובייקטים, אובייקט עד גודל גבול מסוים, ומסיס אותם איך שבא לו. הוא יכול אם הוא רוצה לקחת פסל ועשות לו אנימציה, הוא יכול אם הוא רוצה פשוט לקחת בלוק ועשות עם הבלוק. אוקיי, אז אני אעשה רידיוס, אברוס יעשה אנימייט אובג'קט, נכניס אותו לפורטבל הול, נסגור אותו. רגע, כשאתה עושה אנימייט אתה שומע את המעבר לבחור? תנסו לדבר כל אחד, רק אחד אחרי השני. כן, אירן, אנחנו הולכים לבחור, שיר עושה דיימנשן דור לחדר הסודי שלו, מכניסים את זה ככה, דיימנשן דור לשער, יוצאי בהשער לבית של מידנייט, למטה חזרה. רגע, רגע, שוב? אילם, לא את כל השלבים במכחת, אוקיי? אוקיי, אנחנו הולכים... מכניסים אותו לפורטבל הול. אוקיי, אז אני מתאר לעצמי שכולכם ככה יושבים בחדר תכנון של הפונדק ומתכננים את ההייסט הזה ותוך כדי שאתם רואים אותו פועל למחרת. אז אתם יורדים למקום הבטוח לטירה של מלגוס. משם אתם לוקחים את הפורטל. אחרי הלונגרסט. כן, עשיתם לונגרסט, הולכים לפורטל, יורדים לקום ה-10, ניגשים לבחור, עושים לו רידוס. סלים, עם אונימט אובג'קט לתוך עם דיימנשן דור אנחנו נמנעים מכל פטרול דראו, אבל עם לארג' רידוס מחזיק, עם לארג' רידוס מחזיק לדקה, זאת אומרת כן, זה תוך שניות אנחנו שם. אז אתם רוצים שהוא לקטין אותו לתוך הבור, לחזור חזרה לטירה, לפתוח אותו שם? לא, מה שהם יעשו זה מכניסים את רידיוס קריצ'ר לתוך הפורטבל הול, כולם נכנסים חוץ משיר, שהיא לוקחת את התיק של אברוס, מקפלת את הפורטבל הול, עושה דימנשן דור לבחורה שנמצאת באותו מפלס, פותחת את הפורטבל הול, הלחש עדיין עושה, מוציאים את הפסד בהליכה משם ונגמר הסיפור, הכל טוב יפה. אם מישהו רוצה אפשר מדרך הטבעת, למישהו יש אינביזיביליטי לשים בטבעת? מישהו צריך לקחת דול פוקוס בדרגה 12 או משהו. לא, אין לי מספיק כסמים לדמות שלי, לא יכולה לדעת כל כך הרבה כסמים. לא ספל סלוט, ספל סלוט זה לא הבעיה. פרפרד. אולי יום אחד שהספר שלי יהפוך לקצת יותר טוב, אז אתה אמור להיות מסוגל להכיל לחשים לפי הדרגה שלך פלוס האינטליג'נס, לא? זה לא מספיק? לא, זה כן, אבל יש מלא קסמים שאני רוצה וצריך, אז כאילו it's not important enough. כאילו, I like this. בעיקרון שיר את השיר, טוב, יאללה, בוא נעשה את זה. דיימנשן דור כשהיא שומעת מישהו לנסות להתגנב, אם רוצה. טוב, קיצר, אברוס, אוקיי, אנחנו מגיעים לשם, אברוס, מידנייט מטילה עליו רידוס, אברוס בא וגורם לו לזוז, ואז הוא צמד לאיזשהו חלק בפורטבל הול, אנחנו נותנים לשיר את הדברים שלה, אברוס נותן לשיר את החפץ. אוקיי, יש לי רק עוד שאלה אחת. יש לי רק עוד שאלה אחת כדי... אתה לא מוכן להיכנס לפורטבל הול יחד איתו. שנייה. כמה זמן עובד? לא שמעתי. אתה מקוטע. אני אובג'קט כמה זמן עובד? דקה, לא? דקה. לא. הרבה יותר. אם אני זוכר. דקה. אז אנחנו מתחילים ביל, כאילו, לא, צעד, אחד, טראג, 59, 58. כן, זה כן.
ככה זה כזה גדול. בגדול, אם אתם נכנסים לבור איתו, אתם באותו רגע תהיו משוגרים לבחורה. למה? אנחנו לא נוגעים בו. למה? איך תהיו בבור יחד לטוב בלי לגעת בו? הוא יורד לבד לפורטבל הול. לא, לא. אתם אמרתם שאתם נכנסים גם אתם לפורטבל הול. נכון, אבל אנחנו לא צריכים לגעת בו אם הוא בפורטבל הול. אוקיי. ויש לנו בעיה נוספת. אין לנו כיוון ומרחק בשביל הטסל של האישה. למה לא? אנחנו לא יודעים איפה המיקום של החדר שלו נמצא בקומה. תנחש. אין בעיה, אני אשרוף את הוויילד, אני רוצה חצי שעה אחר כך, אני לוקח את הפורטבל הול ומלטוסטון ויוצא בחדר של הבחורה. מעולה. אוקיי. איך אלמנטל הכי פשוט יועד? כן, ארס אלמנטל ואני יושב בחדר של הבחורה. ארס אלמנטל מקסבריטינג סימפלר. רק שאלה אחת. תזכירו לי או תסבירו לי, כשהבאתם את הבוגד מול הכהנת, אמרתם לו משהו על מאיפה מצאתם אותו ומאיפה הוא הגיע? אמרנו לה שהוא גרם למוות של שלושה זכרים ושלושה פייספיידר, היא כנראה תבין איפה הוא היה. זה למחרת ביום, כנראה היא תדע בדיוק. זה למחרת, היא תקבל דיווח, מצאנו שם גופות. כן, זהו, ולכן אני שואל, שככה, מה גרם למוות? זאת אומרת, איך הוא גרם למוות? מה אתם מצאתם? אף פעם לא הסברנו לה איך הוא גרם. אמרנו, הוא גרם למוות. אמרנו את זה, כן, אמרנו שהוא גרם למוות, וזהו, כמו סגרנו את זה. לא הבינה לו שום הסברים, היא לא ביקשה הסברים, זה יצא, לא בדיוק. א', היא לא ביקשה, ב', לא מסענו, ג', אנחנו די בטוחים שהיא תוכל לשלוף כל אינפורמציה שהיא תרצה. כן, וד', זה דרר, היא לא תופתעת שמישהו פועל בצורה בוגדדית. כן. היי, כל התשובות נכונות. כל הדברים, שם מדי זה סבבה לה. עידן, אני חושב שאתה תהיה ממש גאה בנו. אנחנו משקיעים פה שתי ווילד צ'אפ, קסם רמה 5, קסם רמה 4. רמה 2. המון זמן, קסם רמה 2, לא, קסם רמה 4 זה אז, כן, רמה 2, קסם רמה 5, וווילד צ'אפ, הכל, רק בשביל לשים זוג סלים ביחד. כי הם אוהבים אחד את השנייה. נכון, יש את הפסל של הדראו, מצאנו את בעלה. הם פשוט לא רוצים לשתף פעולה עם מידנייט בשביל לשים אותו בפונדק, בשביל להשתמש בו בתור טלפורט. אנחנו עושים משהו טוב. איך אתם יודעים מה יקרה בריא שנוציא אותו מהמבוך? והגענו להבנה שאם יהיה לנו אקסטרה זהב, נוכל להשתמש בגריף אוף וורדינג כדי לשחרר אותם עם גרייטר רסטוריישן בתוכו. אז אוקיי, זה כשאני מניח שאולי כשצל קם בבוקר הוא מגלה שכולם נמצאים בפונדק והם בדיוק מסיים את ההכנות של ההייסט הזה. מה התגובה? זה כזה אומר, אוקיי, עכשיו נשים את כולם פורטבל הול, נעבור דרך הקיר, נוציא אותה החוצה, and Bob's your uncle. כן, ואני מניח שזה השלב גם שצלל מגלה שקארו נראה שונה לגמרי מאיך שהוא רגיל. אני מניח ש... קארו נראה יומנוי. קארו לא נראה מזוני. אני מניח שמה שקורה זה, היי מידנייט, מה המצב? היי שיר, מה קורה? אלן אברוס, מה המצב? היי, נעים מאוד, אני צל. צל. שמעתי עליך, אמרו שאתה עוזר של קיירו, נכון? מי צוחקת שמעת עליי? זה מה שאומרים בכל פינה, שאתה עוזר הנאמן של קיירו ואתה, אתה יודע, אתה נושא הכלים. אני בסדר עם זה שאומרים לפעמים שאני העוזר של קיירו, אבל אני לא המאהב שלו, זה מישהו אחר. אמרו את זה בפונדק של דורנה, היה שם זמר שהוא עזר של קיירו. לא זמרת? זה כל הזמן מתקנה, זה היופי, זה כאילו כל הזמן תפוס את השנה. מינייט עושה ככה, מותכת במכנס לאברון, שתי מנדות זהב, צל מנצח בעקיצה הזאת?
בכל מקרה, אני לא שמעתי שיש לו אחד כזה, אבל... אני אבטר עד בינתיים. אני לא חושב שהוא נוטה לכיוון הזה, אבל... זה היה ניסיון נחמד אם היית רוצה. תראה, אם הוא נוטה לכיוון הזה ואם הוא לא נוטה לכיוון הזה, אברוס הוא חבר שלי ולי אישית, זה לא משנה. אברוס הוא חבר שלך? כן. אחד מהחבר'ה. מה קשור אברוס? אברוס הוא חבר של כולם. אברוס, סליחה, סליחה, קיירו. קיירו, הוא אחד מהחבר'ה. יותר מדי זמן לא גילמתי את הדמות, אז... השמות מתחילים להתבלגן במחק. וואי, קצת, כן. כן, טוב. צל, באמת. בן אדם משנה גוף, אתה לא מזהה אותו כבר. חשבתי שאנחנו מכירים יותר מזה. איך זה? רגע. אני אלך על הכיוון של... תגיד לי, נראה לך שאני לא זיהיתי אותך ואטיל דספשן. האמת, צל, אתה לא זוכר את ג'ורג' בילה איתנו כל כך הרבה זמן. רגע, אל תדאג, אין סייט שלי זה מינוס אחד, בואו נראה. כן, כן. שיר מנסה לבלבל אותך יותר, אתה לא מכיר את ג'ורג' בילה איתנו מלא מלא זמן. כן. רואים לו ג'ורג'. הצלחת לעבוד עליי לרגע, שאתה לא מנסה... מדהים. שוב. אז, ספרו לי. בסדר, גם אני שיניתי גוף וגם אותי. מה פספסתי? מה פספסת? פול ניוטרל פה, מידי עומדת על שולחן ומצביעה על כולם, עסוקים בלחלץ עבדים, לשחרר לטאות, להפגיש מאבים עשוי מאבן, חוץ מלעזור לי למצוא בן זוג. מידנייט, אני כן עומד על זה, אוקיי? אני כן, ואברוס שולף כזה איזה כמה דפים, אוקיי? אני עובד על זה, זה פשוט לא עובד, אוקיי? ואברוס זורק את זה לתיק בתסכול, זה לא עובד. אני לא מבין איך אתה אמור להגיד עם המילה הזאת ושזה משתלב והכל מסתדר. חוץ מזה מידנייט, למצוא לך בן זוג זה עבודה הרבה יותר קשה מכל הדברים האלה. קודם, מעבר לזה למצוא יצור שנראה כמוך, צריך גם למצוא יצור שגם נראה כמוך וגם יכול לסבול אותך. זה... זו משימה לא קלה. אם אתה רוצה יצורים שנראים כמו מידנייט, יש הרבה חתולים בחוץ. Quick question. איך הפכת להיות מה שאתה עכשיו? מדהים, יפהפה. תן לי לחש. עברת דרך דלת במבוך, דרך שער במבוך, פשוט יצאת משהו אחר. שזה מזכיר לי, מידנייט דופקת אייס נייף לגובלין באותו רגע, נכון! בום! למה? Why do you kill your goblin? אמרתי שאני דופק לגובלין, לא אמרתי איזה זהו, יש שם שניים נכון, אז אני מדומה לי 50-50 זה הגובלין הנכון. אוקיי, דבר ראשון תגלגל לי אייס נייף. That is not my goblin. You will not touch my goblin. אוקיי, דבר ראשון תגלגל לי אייס נייף. אנחנו לא יכולים לקבל יותר גובלינים, שתיקה. כן, זה עצוב. הם נגמרו. הייתה אמורה לקבל גובלין, אבל לא קיבלה גובלין. נגמר המלאי. כנראה, צריך לחדש אותו במישור הגובלינים. שנייה, לקח לו זמן לטעון לזה. הם לא הרשו לראות איך קיירו משנה צורה. אתם רואים שמידנייט מדברת איתכם ואז פתאום נעמדת זקוף כזה נכון! בום! נו כוס ובאתי בדיוק לומר אבל מידנייט רוצה להוכיח שאני טועה שהדראו הרבה יותר מרושעים ממידנייט מידנייט, you did not attack my goblin. רגע אני עדיין לא מצליח לשלוף את הגובלין, נו באמת. רגע, אחד זה הגובלין של צל, שתיים זה הגובלין של... גלגל. רגע, לפני שאתה עושה את זה. אני לא חושב שעשיתי מספיק נזק להרוג אותו, זה בסדר. רגע, אוקיי. אני בטוח שכן, לגובלין זה איזה 5 חיים. אוקיי, ה-14, בגלל שהוא לא הולך עם מגן, פוגע בו. דק סייב? דק סייב. או שזה לא רלוונטי, כי זה... זה רלוונטי כי הוא אביר. זה טמפלייט אוויר בצורת גובלין. אני... רגע. למה? אני צריך ש... אני צריך שעידן ויואל תגלגלו כפסרים. ככה אתה עושה. אני אגיד לך למה. כי
המינימום של המינימום של המינימום של מישהו שעובד בפונדק גובלין טיפה שלא לא אוהב את החיים שלו, זה לקחת הודעות שמישהו מגיע. דבר ראשון, מין את לא יודעת את זה, זה הגובלין של צל. ומה שקורה זה... אני גלגלתי גבוה יותר. נכון, בגלל זה אתה המטרה. אז מה שקורה זה שאתם יושבים שמתכננים את זה, והדלת כניסה של הקומה השנייה נפתחת, יש שם גובלין, וברגע שזה נפתח, מין את עושה... ורואים את הגובלין ככה עם האייס נייף תקוע לו בשריון חזה כזה, וואט אפ, וכל מה שנשאר שם זה ערימה של שברי קרח ושלג, כשמה שאתם רואים זה יד אחת של גובלין, יוצאת החוצה, מחזיקה פתק. קודם כל, אני אשתמש... I take offense to what just happened. אני אשתמש בבונוס אקשן לרפא את האידיוט הזה. לא, לא, הוא קונג'רייט קריצ'ר, אתה לא יכול לרפות אותו. דד. אין לך מה לרפות. כן, אז לא באמת, אתה צודק? אתם רואים, ככה, והננדר גם מתפזר, אתם רואים יד של גובלין מחזיקה פתק, ואז היא מתנדפת. מידנייט. הפתק נשאר? כן, הפתק ככה... נפל לריסו. מינט, מה זה עכשיו? כתוב שם בקומן בכתב של ילד דיסלקט עם סריברל פלזי שמנסה לכתוב, סליחה אם העלבתי מישהו, דמות אחת שחלתי חייב להם, כתוב שם מישהו בקשר להודעה ושם כתובת. מידנייט זה שלך? מסתגל? אופס! Did you just murder a goblin for no reason? No, you just murdered my goblin for no reason. His goblin for no reason. כי מסתגל, הגובלין השני איפשהו בסביבה? כנראה למטה. היא יורדת, מושכת את הגובלין באוזן. אתה רואה צל? עכשיו, הוא הבוס שלך לכל דבר בעניין. רואה? תקמתי. הוא מסתכל על מידנייט, מסתכל על צל ועושה די לשניכם ככה ופשוט נשאר לעמוד ליד הקיר. נראה לי שהגובלין רוצה לבחור את מי הוא משרת. מידנייט זה לא פועל. הם לא עבדים, רק עם עבדים זה פועל. הם לשרת מישהו. טוב, צל, מקווה שיש לנו מזל בדרך כלל עם הזה של הגובלינים, אולי יצא לך עוד בני. היי, אני אבא בתור ב... אני לא קיבלתי את הגובלין שלי והוא איבד את הגובלין שלו. אתה לא נמצא שם. רגע, לא, אני רוצה הסבר הגיוני ממידנייט? למה קרה רגע? האמת, שאני גם אשמח. אתה רואה את ה... היא מחזיקה את הזנב של עצמה, מסתכל על... אופס. זהו, כי אני בין חשבתי, חזרתם הביתה, זה הזמן להדכן אתכם כמה שקרה שלא הייתם. שיר ברכותיים, מצאנו מישהי יותר פסיכופתית ממך. אני לא פסיכופתית, אני אמרתי לך כבר שאני אף פעם לא ארוג את החברים שלי כי עשיתי את זה מספיק. מעולה. פסיכופת הורג את החברים שלו. אינסייד שק. לא, חבר'ה, אתם מסיחים את השיחה. אני שותק, אני מחכה לשמוע את למה? אוקיי, מידנייט מחזיקה את הזנב והזנב עושה לך ככה. אז תקשיב, עשיתי לחש שמחפש אנשים ממשפחה מסוימת, מחזיקה את הפתק אולי פה, I assume הגובלין פגש את הבן אדם שהוא הגיע או אנשים ולא רשם שום דבר, ואז שדיברנו על השערים ואירועים קוסמיים שקורים בשערים, זה הזכיר לי שאני כועסת על הגובלין, ללא סיבה מוצדקת כלשהי.
חוץ מזה שכל מה שקרה, כל מה שמתארת שם, כל מה שמתארת שם קרה אוף פריים. אוף פריים. הסיום לחלוטין. קרה פשוט שכאילו אוף פריים, מרן סיפר לנו שמישהו הגיע, דופק על הדלת, הגובלין פותח, אומר לא יודע מה אתה רוצה, ודופק וסוגר לו את הדלת. מינה הניחה את הרם ו... נחת שזה הגובלין שלי. לא, הנחתי שזה הגובלין שלי. הם נראים לי אותו דבר. ואיך זה מצדיק את מה שקרה עכשיו? בידיית מרושעת, אבל לא כמו דבר. אם הוא לא יעיל, והוא לא באמת ייצור חי, אז אני לא צריכה אותו. אני יכול להבין שבעינייך הגובלין שעבד תחתייך לא היה יעיל. למה השלחת מזה בבקשה לגובלין שעבד תחתי? לא, את האמת שלא הבדלתי ביניהם. ואיך זה מצדיק את הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה עכשיו? זה לא, אני מנסה לתת לך את הגובלין שלי, הוא לא רוצה לבוא. כך שעשית משהו שעכשיו את לא יכולה לתקן. עשית עכשיו משהו שאת לא יכולה לתקן. ואיכשהו את ממש בסדר עם זה. לא. כי את מחזיקה את הזנב שהוא לא יזוז. את מתנהלת כרגע ועונה לי כאילו יש תירוץ, כאילו יש הסבר שהוא הגיוני. לא, יש סיבה הגיונית, אין הסבר הגיוני. האם יש צידוק הגיוני? ואיך את מתכוונת לתקן את הסיטואציה הזאת? אני רוצה להעביר לך את הגובלין, הוא לא... אוקיי, זה לא עבד, איך את כן רוצה לתקן את הסיטואציה הזאת? אני אקנה לך גובלין חדש. שיהיה לו את אותה רמת נאמנות שלבני היה אליי? אם אני אגלה איך זימנו את בני, אז כנראה כן. אי אפשר לזמן יותר את בני. אי אפשר לזמן יותר גובלינים. השאר לא עובד יותר. נגמר להם על במלאי. ניסינו, ראינו שזה, פשוט לא יצא כלום. הייתי אומר שאת בחוב די רציני אליי כרגע. אתה רואה את האוזניים יורדות והיא מחזיקה את הזנב שלא יזוז? כן. אוקיי. אנחנו עוד נחזור לשיחה הזאת בהמשך. אני לא מקבל את ההתנהלות שלך כרגע. אוקיי, אז המשך התוכנית שלנו, והאבורוס כזה פורס את המפה שהוא צייר באופן כללי של קומש 10 כזה. טוב, נראה לי כולם יודעים את התוכנית, וזה אמור לעבוד. לא, מה התוכנית בבקשה? אנחנו, יש זוג פסלים שהם מאוהבים, ואנחנו רוצים לשים אותם באותו חדר. אז אני אגרום לו לפסל הזוז, מידנייט תכווץ אותו, הוא ייכנס לבור, נסגור את הבור, מידנייט תהפוך לארף אלמנטל, תרוץ עד לפסל של הבחורה, תפתח את הבור, הוא יצא, יהיה לידה, סגרנו. זה התוכנית. לא. מה לא? זו התוכנית. לא, לא, הכלבה שלי, הכלבה רוצה להיכנס להציק לסנאים והיא מדממת, אז אני אומר לה לא. בכל מקרה צל, שמתי על המצח של מיינט את ההסבר כדי שתבין. בכל מקרה מיינט פעם הבאה מומלץ. רגע. דנו כבר בהגדרה של איבל. ואני לא מקבל את הכסבר. אבל היא באמת מרושעת. היא אוהבת להתעלל ולעסוק כאלה דברים רעים. זה, בוא נגיד שזה חורג מלעשות דברים רעים. היא אוהבת להתעלל ב... לא, זה לרצוח מישהו שיש לו משמעות עבור מישהו מהקבוצה שלך. לצורך העניין, זה on par, same level as... אטאקים.
אם היינו מוצאים קוסם שמסוגל לשכפל את התהליך שיצר את מידנייט, and I would just slaughter him. לא כי זה הורס את מטרת חיים של מידנייט, או שבני היה מטרת חיים שלי, אלא it rubbed me the same way. בראשה, זה להתעלל במישהו. זה לא שאלה של להתעלל במישהו. אבל הוא סולך שני צעדים אחורה. כשאתה מזכיר קוסם ש... יש הבדל, אבל בין להתעלל בסתם מישהו לבין להתעלל במישהו של... מידן, אתה מראה שיוצא את זה לכיף. מה? מידן שעשה את זה לכיף. מידן התכעסה? רגע, רגע, בואו, רגע, זה דיון של... אינטל. מה השם של הבחורה? מידנייט? לא. אבל אלה שצועקות ולקרי? בנשי. בנשי, זה דיון בנשי? לא. מה זה דיון בנשי? לא, דיון בנשי זה דיון שהוא היה גם אין פליי וגם אאוט אוף פליי. לא, כן, אבל הכוונה היא בנשי זה היה רגע שהדמות עשו משהו שהוא לא בסדר, כאילו דמות מסוימת רצו משהו אחד, דמות מסוימת רצו משהו אחר, היה ויכוח, והיינו צריכים פשוט קפלנו משהו מאוד ספציפי. שצריך, זה דיון שצריך לדון בו. אני אגדיר את זה ככה. אני מצאתי את איך אני מגדיר את זה בתור אנחנו יכולים להמשיך את המפגש, אבל זה היה אקט מאוד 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 לא לגיטימי בין שחקנים. אנחנו נמשיך לדבר על זה בזמן אחר. זה בנשי. זה אומר בנשי. Okay. ברגע שקורה דבר כזה עוברים בנשי ועוברים לדיון out of character על זה. וואלה, לא הכרתי את המושג. בסדר. לא. אני מניח שהרפרנס הוא לשלושת הבנשי שמצאתם בצפון קומה 10. בכל מקרה, מידנייט, תקשיבי, מבחינתי זה עזרה מה שאת עושית עכשיו. גם ככה על גבול מאוד מאוד דק. את עדיין שימושית, וצלי כן הצילה את החיים שלי כשנלחמנו מול איזשהו בהיר מאוד מאוד מסוכן. כן, רגע, אני מקבל את מה שאתה אומר, זה פשוט שרמת הביטחון שאנחנו צריכים אחד בשני כדי להמשיך להציל אחד את השני נפגעה רגע. אני מכבד את זה, אנחנו נדון בזה בפעם הבאה שניפגש בפונדק. הסיפור הזה לא סגור, אבל בואו נמשיך הלאה. רק שתדע שאין לנו כל כך הרבה ביטחון בה גם ככה, היא רק לפני כמה זמן עוד איתה איך היא תמכור את כולנו עבור הבטחה למלא את המטרות האישיות שלה, אבל... אז אולי כדאי שאנחנו נשמור את זה לדיון בפני עצמו. האם זה משהו שאנחנו מוכנים לקבל בתוך הקבוצה שלנו או לא? אבל אנחנו נעשה את זה בזמן אחר. כן, בכל מקרה בואו נזוז, בזבדנו כאן מספיק זמן. בואו נפגיש בין אוהבים. בואו נצא. האמת שעכשיו שאני חושב על זה, אבורוס אף פעם לא ביקש תשלום או חוב מקיירו על מה שהוא עשה. מעניין. anyway. רגע, אתה קיבלת את הכסף מהקבוצה בכל מקרה על הכסף. נכון, אבל העובדה שעשיתי את הכסף. הטלת קסמים עולה הרבה. תזכיר לי לחייב אותך פעם הבאה שאני אם להציל את החיים שלך או לא. לא, הכל בסדר, הכל באהבה. אוקיי. טוב, בואו נמשיך. כן. יאללה, אנחנו מגיעים למבוך. אנחנו מגיעים לקומה, כאילו מקומה אחת לקומה 10, מקומה 10 אנחנו, לא, צריכים להגיע לקומה 7 קודם. אתם מגיעים לקומה, כן, אתם יורדים לקומה 10, זה לא לקח לכם יותר מדי זמן. אתם יכולים אפילו להעיף מבט במושבת הרלודיטים שביקרון רק מנסה, בינתיים הם מנסים להסתדר עם עצמם. וכשאתם לוקחים את הפורטל לקומה 10, אתם רוצים שנגלגל על זה, רונה? מה שבא? יאללה, גלגל. כן, אנחנו יורדים לקומה 10, אנחנו מגיעים לפסל שלה. פסל שלה. כן, היא תצא, כן, כן, כי הפסל שלו נמצא בגייט בתוך האינר... נכון, היא מטלפרטת אליו, צודק, צודק. אתה מטלפרט אליו, מטיל את הנחשים ולוקח אותו משם.
שכחתי שהיא יכולה לטלפרט אותנו. נכון. רגע, אז חייב בבלדי. כן, כן, אנחנו הולכים אליה. בקומה 10, הולכים אליה, משתגרים אליו, ואז מעבירים אותו. אבל אם אתם לוקחים את השאר מקומה 7, אתם מגיעים לצד שלו. לא, לא, השאר מקומה 1 ל-10, ב-10 אליה. אנחנו לא נכנסים לאינטרסקטום של הדראו. אנחנו רוצים להעביר אותו אליה כדי שנוכל לבקר אם נרצה או לעשות משהו בעתיד במקום להביא אותה אליה. ואז אתם עולים חזרה לטירה ויורדים לקומה 11. ואז מקומה 11 ממשיכים לא, אנחנו עולים לטירה וכן לקומה 11, נלך בשיגור לטירה ומהטירה לשיגור לקומה 11. בול. אוקיי. אנחנו יעילים. תן לי רגע שאני לא אתבלבל. כל זה. אני אתבלבלתי. I will catch up later. כן, אל תנסה להרים את הפסטלים אם אתה חושב שזה יכול לעזור, כי אתה תשתגר בטעות. חזק, אבל זה ישתגר. אוקיי, אתם יורדים לקומה 10. יורדים מאחד לעשר, ניגשים אליה, ואז היא מסתכלת עליכם, היא צריכה לסתכל עליכם מוזר כשאתם באמת נניח דבר ראשון פשוט מגיעים לשם, עושים רידוס עליה וכזה. לא, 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 הרידוס זה על הבחור, את הגבר מביאים לאישה. אוקיי. אז אנחנו ממנה משתגרים אליו, עושים לו רידוס אנימייט ומעבירים אותו אליה. כשאתם נוגעים בה ומשתגרים אליו, כולם עוברים את זה או שרק חלק? אין סיבה. מי שצריך, אז אני ומידנייט. אתה ומידנייט, וזה לא. ופורטובל הון. כן. את התיק תשאיר אצלנו בכלל. כן, אני אשאר. קיירו, תחזיק לי את התיק. אוקיי, תחזיק לי את הפורטובל הון. אתם משתגרים, נוגעים בה, משתגרים אליו, ואתם שומעים תנועה. מה? סורי, אנחנו כולנו צריכים לעבור אליו, לשם, כי אנחנו רוצים ללכת לטירה ומשם לקומה 11. לא, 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 לא. שיגורים לקומה 11. שוויה, שוויה. לא, לא, לא. אתה לא רוצה להסתובב בבסיס של הדראו. תראה, אם אנחנו צריכים לחזור, אני יכול לקחת אותנו חזרה. זה לא בעיה. סבבה. איפה הוא? קומה 10 בחדר סודי עמוק עמוק בתוך החדרים הפרטיים של הכהנת של הדרב, או בקיצור מעבר לקיר. פחות. ושיר אומרת כזה בראש מידנייט, כשאת חוזרת תעשי, תבדקי מה המרחק בקו ישר לחדר שלו. לא צריך מכאן אליו, מה המרחק בקו ישר ואיזה כיוון. אוקיי. אז אני ומידנייט עוברים. אתם אוקיי, איך אתם עושים את זה? זה דיימנשן דור? לא, נוגעים בה. כן, נכון. נוגעים בה, עוברים אליו, אתם שומעים רחשים של תנועה. אף אחד לא סגר דלת הסודית, נכון? סגרתי את הסודית. סגר, נכנס וסגר. אוקיי, אז אתם יכולים לשמוע רחשים מעבר לקיר. אוקיי, אני פותחים את הפורטבול הול. 3, 2, 1. כן, הוא מסתכל עליכם, מה אתם עושים? וכזה ואז כזה what are we doing? ולתוך הפורטבול הול לעשות ג'וגינג כזה קל ולמען האמת, אתה יודע מה? בוא נעשה את זה, ארבורוס נכנס לפורטבול הול יחד איתו. הוא קודם, אברוס אחר כך, אני מקפל את הפורטבול הול. כן. זה שני מדיום קריצ'ר בפורטבול הול, שרוקן לקראת להכניס את כל העץ הזה מ... כן, עכשיו הוא ריק. האם... אני רוצה שאברוס יגלגל אקרובטיקס. שור. גיידנט. והשאלה אם אומרים, היי אברוס או לא. זה לא באמת משנה. אפילו יבזבז על זה. זה לא משנה, אם הוא משתגר הוא מגיע לנקודת כן, זה מה שרציתי לברר. לא, אז אמרת בי אינספיריישן. הוא בא שבזבז אינספיריישן. לא, לא,
הוא אמר בסוף לא. או בסוף לא. אז אבא רק נכנס בזהירות, ננסה להצמד לקצוות, נשאר הרחק ממנו, ו... אני גם שולט עליו, אני גורם גם לא להצטקע. כן, אבל אתה מיד סוגר את הבור, ו... פחות או שנייה אחרי זה אברוס מופיע בצד של איפה של כולם. ואז מידי אתה עוברת דרך הקיר, קצת עוברת חצי דרך הקיר כדי לא לפגוע הבא, ואז נכנסת אליכם. טאדאם! בלופ! פותחת את הפורט הבאות. וכן, מידי אתה עוברת ומוצאת את אברוס מולה. אתה רואה? איזה אלמנטיה נושא? מידי פשוט שימי את הפסל, בואו נעשה את האיחוד הזה ונסיים עם כל המושי. תגידו, עוד כמה זמן נראה לכם הכהנת תשאל איפה הפסל שלי? אני אומרת שבועיים. אני שמה 10 זהב על שבועיים. אני חושב אפילו חודש. איך אתם ממקמים אותם? אני רוצה לשים אותם אחד מול השנייה בתנועה של כמעט נשיקה, אבל בלי לגעת. רגע, מה קורה אם הם נוגעים אחד בשני? משגרים אחד את השני להם? זהו, אז כשאתם מצמידים בסיסים, כשאתם מצמידים את הבסיסים, הם זזים בצורה יחסית מכנית ומאוד מוגבלת, אז הם לא ממש מזזים את הרגליים, אבל כשאתם מצמידים את הבסיסים, אז יש להם מספיק מרחק בשביל להגיע, אבל לפחות לגעת אחד בשנייה. ואתם רואים שהם פשוט מחליפים מילים בלי מילים. אוקיי, אז אתה רוצה לעשות אותם מתנשקים, זה לא באמת בעיה. אני לא מניח שיש לכם כיסים מאבן במקרה. אתה אומר ככה, מסתכלים אחד לשני, אתה רואה שבגלימות שלה יש כמה כיסים, והוא כנראה חוגר איזשהו חגורה עם כמה פאוצ'ים, אבל הכל מאבן. אפשר לראות להם באנדר קומון, אני... נתן להם לגעת, נו, שיגעו אחד בשנייה, זה הכל. אפשר לראות להם באנדר קומון, אני מקווה שאתם... מעריכים את זה, אנחנו תמיד נשמח אם תרצו לתת לנו משהו, ונראה לי שעוד כמה רגעים נעזוב אתכם שתהיו פה לבד בשקט. מידי מסתכלת עליהם, אתם יכולים לגעת אחד בשני עם עיניים גדולות של חתול, גילו, let's see what happened? כן, כן, הם, ברגע שאתם מתמידים אותם מספיק קרוב, אז הם ככה מחזיקים את היד אחת של השנייה. עוד כלום, הם פסלים, ברור שלא, הם פסלים, הם לא יהיו מנועים. אני מרגיש כאילו... אני מרגיש כאילו אם שיחקנו עכשיו במשחק מחשב, אז הצלחנו למצוא את אחד הוורדים הקטנים האלה שמחביאים, כאילו זה לא כסף, אבל זה הדברים הקטנים שמשנים את העולם. Achievement, Achievement. כן, אז דבר שמקפץ ה-Achievement Unlock, דבר שני, ששיר אומרת, אם אתם יכולים לתת לנו משהו, אז היא מסתובבת עליכם ואומרת, אם רק היה לנו משהו לתת, ואז דרן לקחה מסתכל עליה, מסתכל על השוט שהיא מחזיקה ביד אחת ואומר, את כבר לא מצריכה את זה, ואז היא ככה מרימה את זה, וזרוק את זה לרשת. וואו. שוט, מה זה השוט הזה? שוט מאבן. מה זה השוט הזה? מידי מסתכלת עליהם ככה, כזה. מה קורה אם נוגעים בשניהם? אני חושב ש... אני בוחן את השוט הזה, הוא נראה קסום או שהוא נראה סתם שוט? אתה רוצה לתת לי כמה 10 דקות? הוא נראה כמו שוט מאבן, בעצם הוא לא שוט רגיל, הוא נראה כמו... ההתחלה שלו זה בערך אמה, באורך של אמה ממתכת, הוא קלט עם כמה שיניים בולטות, ועם מקום מרופד באור בשביל להחזיק, וגם בצד השני הפומל הוא גם כזה בולט כמו שן, כמו תופר. ולצד הרחוק שלו קשורים מה שנראה כמו חמישה או שישה טיילים משוננים עם קוצים בולטים. רגע, אבל אם הם מאבן, זה אומר שכאילו הם, כאילו, כשאתה מחזיק את השוט הם לא זזים, הם פשוט נשארים סטטים? לא, זה זז. אירן, אם זה מכולנו משהו, אמרתי, שירמר, אם מה מסתכלת ושואלת מה זה, את השאר. אוקיי, אז כן, למה לא אברוס, אתה יכול לבדוק את זה. אבל בוא ניתן להם פרטיות. בוא נעשה את זה בחוץ, בוא ניתן להם שקט. זה בדיוק מה שאני אמרתי עכשיו, שירי, אם היית מקשיבה.
אני אמרתי את זה אנדר קומן מקודם ואתה לא שמעת. אני לא מבין אנדר קומן. לא משנה, בואו נצאים החוצה. כן. אנחנו יוצאים מחוץ לזה ונותנים לעבור 10 דקות לבחון את השוט. אם אף אחד לא יודע או רוצה להשתמש בזה, אני רוצה לשמור את זה כי זה נראה יפה. אוקיי, אז זה טכנית פלוס 1 סקורג' אוף פיין. Why? None of us will want to use that weapon. אתה יודע שדבר ראשון הוא מתנהג יותר, זאת אומרת הוא יותר יעיל משעות רגיל, אתה יודע שיש לו פלוס אחד שהוא עוזר לך כי הוא נשק עסום, ואתה יודע שהוא גורם לסבל נוראי למי שזה פוגע אותו. הוא עושה גם פירסינג דאמג' במקום מה שאתה עושה רגיל, בלאג'נינג? אז זה עושה פירסינג, והוא גורם לכאב נוראי, ואם באמת החליטו להשתמש בו, אני אמצא לו איזשהו סטאט בלוק. אז בינתיים שאומרת, אני חושבת שזה יפה, אני בכיף אשחד את זה, רק ליופי. כן, זה נראה לי... רגע, זה פלוס אחד? האם זה דורש אטונמנט? לא. זה אחלה נשק לצא, כולנו... וזה פינס וופן. כן. עם ריינג. כן, עם ריינג, כן. זה הולך לצל. אוקיי. זה רינג', אתה יכול לעשות סמיק אטאק עם זה, זה פירסינג. צל, אם אתה רואה שתחליט שנמאס לך מזה, אני רוצה לשמור את זה ליופי. אנחנו נשמור את זה בכללי, זה נראה לי מזכרת טובה. תנו לי רגע לרשום בצד מה שאתם הולכים לעשות לאנשים. מעולה, טוב. אוקיי, what's up next? מה השלב הבא באג'נדה? טוב, עכשיו אנחנו מרגישים. אנחנו מנסים לרדת לקומה 12. כן, אנחנו הולכים לירידה לקומה הבאה. נכון שזה מרגיש טוב על הלב לעשות מעשים טובים, צל. כן, זה באמת מרגיש טוב. אני מופתע שזה בא ממך, קיירו. כן, ככה, זה מרגיש טוב, ככה מתחיל לקפל את השוט הזה, אאו. צל, רק אל תשכח, אנחנו לא רוצים להתערב במלחמה של הדראו כנראה, או אנחנו רוצים ששני הצדדים יאהבו אותנו או שלא יהיה אכפת להם איתנו. חוץ מזה צל, אני קצת מופתע ממך, אתה לא רואה שאני עכשיו בן אדם חדש? אתה לא בן אדם, אתה לא בן אדם. אני נותן לך את ה-benefit of the doubt ואני לומד אותך מחדש. אוקיי, בכל מקרה שיר... הקישו לפרוס את הכנפיים! כנפיים? אני חושבת שהאוזן השמאלית שלו טיפה יותר גבוה ממה שהיה בגוף הקודם. אבו עושה דברים מושלם. בגוף הקודם, מה שהיה בגוף הקודם, המיקום שלו. אוקיי, אז איך אתם מוצאים מקום ה-10? ברגל. פשוט עוברים דרך הכניסה הראשית. אבו עושה, יש לי שאלה. אברוס, יש לי שאלה. מה הדרישות של הקסם הזה שמשנה? 150 גולד. ו? הרבה חמר. יש עוד דרישות? לא, הרבה חמר ו-150 גולד. ולנקות את זה לנקות? צל, אני מופתש. צל, אני מופתש שאתה מתעניין בזה. הייתי די בטוח שאתה דומה אוהב בעצמך קצת. אני לא רוצה לשנות את עצמי. אתה רוצה אבל... לשנות מישהי שתראה בספיק טוב בשבילך, הבנתי אותך. אני רוצה לי לשנות מישהו ולא בהכרח בשבילי. זה מעניין. אתה רוצה לספר לנו? זה היה הדרישה הנוספת. אוקיי, כי זו דרישה מאוד חשובה. כי אם אנחנו מוצאים נגיד מישהו שאנחנו מצליחים לגרום לו להסכים, מרצונו. למה שלא נהפוך אותו? אגב, סוג'סטיין מרצונו? לא. מרצונו, תהיה לך שם. אם אנחנו מצליחים למצוא מישהו כזה, ומצליחים להכווין את רצונותיו כך שיתאמו עם רצונותינו, אי אפשר לשנות אותו להיות בגזע של מידנייט? גזע של מינייט זה גזע שהוא... אפרוס אמר משהו על זה, נראה לי הוא מסתכל בספר, עכשיו קורה משהו?
יחזור אלינו, אולי הוא יוכל לומר למה. כי מידנייט היא לא יומנויד. ובאופן עקרוני היא עדיין לא... עקרונית מידנייט היא יומנויד. יומנויד, אבל עוד פעם. מבחינה לורית היא לא יומנויד, לא מבחינה מחדית. כן, מבחינה לורית היא לא יומנויד. כן. חוץ מזה, אני לא יודע אם זה נחשב גזע, אם יש רק פרט אחד מהסוג הזה. היא אבוריישן. היא קרובת משפחה של מימיק, של ג'לייטינג קיוב, היא בערך אותו מפעל. כן. ברמה עקרונית יותר. היא כבר יותר דומה לאוטר, אבל היא לא היא כבר יותר קרובה לפי? לא, היא כבר יותר לאוטר. היא קריצ'ר שעבר שינוי על ידי קסם. היא אבוריישן. לא, אבוריישן זה צורים שמגיעים מחוץ למרחבים הרגילים, אם כבר אז מונסטרוסיטי. לא, זה הרחבה גדולה, גם הרבה יצורים שיצור בקסם הם גם נחשבים אבוריישנס, או שהם יכולים להיחשב בתור מונסטרוסיטי. כן, אני מקסימום מונסטרוסיטי. יש ויכוח שלם על אימריה. טוב, זה לא משנה, בואו נתקדם על... אנחנו לא ניכנס לויכוח לא ראשון. אתה יודע מה, אין שום בעיה בנוסח הליניאג'ז החדשים להגיד שהיא גם הומנויד וגם פיי, או אבוריישן, או מונסטרוסיטי, או אלסיידר, או וואטאבר, ובגלל זה... בגלל שהיא לא פשוט הומנויד, אז זה לא יעבוד. אתה רצית לשנות את מידנייט. או מישהו מידנייט. כולנו רוצים לשנות את מידנייט. לא, לא. יצל, אם אתה משנה את החברים שלך, הם כבר לא יהיו מי שגרמו להם להיות החברים שלך. אני חושב שזו המטרה. כן. אחרי היום, יש צידוק הגיוני לזה. תראה. תראי, אני עובד על קשם, אני עובד על קשם שיעזור גם למידנייט. אם הוא לא משפיע מנטלית הוא כנראה לא יעזור לה, אבל בואו נמשיך. קיירו, אנחנו לא צריכים להעיר בצורה עוקצנית על כל דבר. אתה צודק, כשאנחנו יכולים פשוט לראות בגובלינים של החברים שלנו. אני אוהב את החוש האתי שלך, אבל... חברים? לא שאני בסדר עם זה, אם היו לי גובלין והיו יורים עליו הייתי מאוד כואב. אבל כרגע אנחנו באמצע מבוא מלא סכנה, אני חושב שאנחנו צריכים לדעת. אני למדתי כמה דברים ממערכת היחסים שלי עם תנשמת. אני לא זוכר למה קראתי לכך. למדתי כמה דברים ממערכת היחסים שלי עם תנשמת שבחרתם עדיין לא להכיר. אחד מהם זה, לפעמים אנחנו כל כך עצבניים אחד על השני, שאנחנו בוחרים להמשיך ולהעביר את היום כאילו כלום לא קרה, ולדבר על זה כשאנחנו טיפה יותר רגועים. זה. אז בואו לעכשיו לא נזכיר את מה שקרה, כדי אחרי זה לדבר על זה כשאנחנו יותר רגועים. אתה חייב להפסיק לצאת עם בעלי חיים. אוקיי, בואו נתקדם. היא לא בעל חיים, היא נשמה טובה. מי זאת נשמת? זו חברה שלי. כן, דיברנו על זה בפרוטקט. אנחנו צריכים, אתה צריך להביא אותה לשבת איתנו בפאב מתישהו. כאילו, אתה כל הזמן מדבר עליה, אבל אתה כל הזמן מביא אותה. בוא תתן לה למגוש את האנשים שאתם מסתובבים איתם במבוך. ערך, לא חשוב, אנחנו נפתח את זה אחר. אבל אתה לפני רגע אמרת שיש לו במבוך. לא היה זמן לקחו לה. אוקיי, אנחנו פעם הבא... טוב, בסדר. אוקיי, תקשיב, פעם הבא... אתה מביא אותה, היה יוסד, והיית יכול לקחו לה בקלות. רגע, שקט, שקט כולם. פעם הבא שנצא מהמבוך הזה ונהיה בעיר, אנחנו נפגוש את הנשמת, אוקיי? כולם רגועים? יופי, בואו נמשיך. אבל כמה חברות יש לצל, את זה אתה לא מבין. היא הראשונה, היא הפריימרי, אבל יש גם משניות שהיא בסדר איתם. הייתה משנית שהיא לא הייתה בסדר ולכן היא כבר לא משנית. נדבר על זה בהזדמנות. בסדר. זה יותר מעניין. ממש מעניין. כן, אוקיי. מעולה, אני שמח שיש לנו את השיחה הזאת. בואו נתקדם עליו. בהחלט, לא היינו יכולים להמשיך את המבוך, בלעדיה. קיירו, זה חשוב ללמוד על החברים שלנו. כן, ואת צודקת, כדי לדעת איך להרוג אותם כשהם בוגדים בנו. בזמן הזה אתם רואים את מידנאי מחזיקה את הזנב ומסתכלת עליכם בשקט. אוקיי. כן, אנחנו יורדים לקומה 11, בהליכה. אם הם יעצרו אותנו, אני מקווה שלא. רגע, רגע, אני רוצה שתנשמו עמוק. מפה נתענה לי, אני בשוק מזה, זה קרה. מה? מה קרה? הרגע. חכו רגע, אנחנו לא אמרנו לפסלים לשמור על שקט ושלא יגידו שזה אנחנו עשינו את זה. לא, אני רוצה שיגידו שהייתי שם. קיירו, הם לא זוכרים הרבה, אז
הם לא זוכרים הרבה מהחיים הקודמים שלהם. אז כאילו, זה חדרים סודיים בקומה, אולי מתישהו הם יגלו את זה? אני יודע. טוב, בסדר. אני כן אבל אחרי זה רוצה לכתוב שם, לחרות הרפתור משהו ש... לפחות אני עשיתי את זה, אם אתם לא רוצים שידברו עליכם, אז לא לרשום את השמות שלכם. ישראל כהן היה פה כאילו? שיקיב, הייתה פה. מה השנה הרם? רגע, חכה, 492 משהו כזה? 492. טוב, אני קצת איבדתי מה שהולך פה. שיר תקראי לחברים שלנו כאן שידעו לו לראות בנו. אוקיי, ושיר פשוט אומרת באנדר קומן. דראו, זה שוב אנחנו עם השרשרת שאומרת שאנחנו מכירים את ניזנה, לא לראות חצים. אנחנו עוברים, לא לראות. למה הם כל כך קטנים? זה כל זה מעט קשה לראות אותם. אין מה לעשות, דראו הם קטנים, הם מגזים אותנו. לא, לא, אתה מפספס אותם כי אין להם או בר חיים או שם, ואז אין לך משהו שמכווין לך את העניין. כן, אמרתי, זה ממש קשה, כאילו אני... אוקיי, בכל מקרה אנחנו... תיקח איתך את מלודי. בואו קדימה. מלודי פה, סוף סוף. רגע, כאן אנחנו אמורים לרדת למעלה? ללכת שמאלה. ערן, עקרונית, אמור להיות לנו לפחות ג'יינט לוטרה. ג'יינט לוטרה? כן, מהבבון, ג'יינט לוטרה ו... לוטרה וג'קל. הם לא איתכם? אנחנו לא רואים אתכם. תבדוק אם הם עדיין נמצאים ליד הפסק. הנה ג'יינט וויזל, הנה מלי, הנה בבון, נשארתם אותם מאחורה. יכול להיות שלא ראיתי. אני אביא אותם שנייה, לא ראיתי שהוא נמצא אצלי בכלל. אני עושה ריסטארט מהיר, סורי ערן על האוברלי שלך, שקרה מלא. איפה זה שלי? אוי גד, רגע, אני הגעתי בטעות למקום אחר. בצער, אתם באים? אני מחפש את זה שאת הוויזל שלי. לא וויזל. מי וויזל? היא מסתכלת עליו ופותחת לו טק את התיק. זאת אומרת, קח שלושה. שלושה מה? פאזי בולס. גודבריז? נו. Not the same fuzzy balls. Different fuzzy balls. מידנייט, אני עדיין כועס אלייך, בואי נשמור את זה לזמן אחר. חבר'ה, אנחנו פה, אתם באים? כן, אתם באים למטה? לאיזה כיוון? כן, אוקיי, כן. לא למעלה? יכול להיות, אבל... אני חושב שזה למעלה ושמאל, קיירו. שיר, את זוכרת טוב? כן, יש מצב שזה צודק. לא רצינו לרדת, כאילו, לעלות ואז לרדת, כאילו? כן, אנחנו בקומה אחת, אנחנו צריכים להבין איך לרדת. למטה? יבבה, זה פה. לא, זה פה! אוקיי, מערבה. מערבה, פה יש את המעבר, פה ראינו את החבר'ה האלה שהיו. שואלים את הבנות על המטרות. לא משנה, בואו, אנחנו יורדים מכאן למטה. בינתיים אני מעבר עוד. ערן, אתה יכול להעביר את שיר ומלודי לאיפה שהם ולעשות לשיפטינג בבקשה? רגע. איפה מלודי? חכו רגע, תנו לשיר להגיע. חכו רגע, תנו לשיר להגיע. אוקיי, רגע. לאנה, לנתם, תפסיקו לברוח. אנחנו פה. לא לזוז אנשים, לא לזוז. אנחנו פה, לא לזוז, לא לזוז. הופה, תודה רבה. תודה רבה, ערן. קאט דימה, בואי. אתה רוצה להתקדם קצת? חכו רגע. אני מסתמן את הרצפה בדרך. אוקיי, בסדר. הקיירו, נתת לנו תשע טמפררי? ברור, יש לך צל, תשע טמפררי פוינט. I thank you. ויש 15... טוב, זורח מקיירו בצורה מאוד מאוד מטרידה ומוזרה. מה? רגע, אגב, איפה מלי באמת? השארת אותה מאחורה. לא לקחת את מלי.
מעלים אותה ומחזיר אותה. אוקיי, אתה סתם. איפה זה שלי אבל? רגע. תפסיקו לזוז רגע. אני לא יודע איפה, אני אשכרה חיפשתי אותו מאחורה. הוא היה שם, אתם פשוט לא לקחתם אותו. לא, לא יכולתי לגעת בו. לא. מעולה. או, צל, אתה הכרת את מרי, נכון? רגע, הבבון שייך ל... עבור עוס עכשיו? הבבון שייך ל... קיירו. לא, קיירו העביר את זה לאבריל. כן, לאבריל. נכון, הוא העביר לאבריל. כן. טוב, אז קיצר, אצל גם רואה שלקיירו יש חתולה שחורה קטנה עם כנפיים, הוא חולף את יודעת לעוף, והוא אומר לה, את זוכרת את התרגיל, פשוט תודה לי עם כל דבר בלתי נראה. אוקיי. חברים, מישהו זוכר שהיה על גופות של דראו? חברים, מישהו זוכר שהיה גופות של מה שנראה לי דראו פה? חכה רגע, עצרו. כן, אתם רואים שם כמה גופות של דראו בבריכות דם משל עצמם. זה נראה טרי? כן. זה לא מריח לי כבון. לאזור קרב, אז שיר תהי מוכנה, קיירו להיות מוכן. אני תמיד מוכן. חברים, לפני שאנחנו מתחילים מה דעתכם שאני אקח קאונטר ספל במקום לחש רמה 5 עכשיו בשינוי? עדיין לא בחרתי לחש? נשמע לכם סבבה? לכי על זה. תמיד טוב שיש לנו... אז ערן, זה הלחש השיר הוסיף, הקאונטר ספל. אוקיי. טוב, מעולה, בוא נתקדם. ברגע שיתאן לי אני אעדכן את זה גם בדחנו. ושיר אומר, אז רגע, אני רוצה לראות אם יש להם שרשר, איזה שרשר, איזה סימן, איזה סמלים יש עליהם. אוקיי, חכו רגע. חכו רגע. חכו רגע, אני אבדוק משהו. אני מתגנב קצת קדימה מהם. אני יכול לזרוק סטלף? לא. אז אני לא זרוק סטלף, אבל אני מתגנב. אז אני מתגנב בלי לזרוק. לא, למטה, קיירו. רגע, מה זה כאן? שם, אתה רואה מה שנראה כמו נום, רק שהוא אפור, נמוך, שמנמן. נראה כאילו לא לובש שום דבר, אין לו שום שערה על הגוף שלו. ונראה שהוא מנסה לנשנש את היד של אחת הגופות. גולום, מצאתי את גולום. בדיוק כמו שבאתי לומר. בדיוק כמו שבאתי לומר. אז בוא... אני... רגע, תגידו, יש קשר מחשבתי או שלא עשית את זה עבור? יש. אוקיי, אני מעביר לכם במחשבות. יש כאן יצור קרח בלי שום שערות, והוא אוכל גופות. אני רוצה, אז בוא נדבר איתו. טוב, יאללה. אוקיי. אוקיי, אז אני פונה אליו בקומן. שלום לך, יצור נאצל שכמוך. אנחנו רוצים לשאת ולתת איתך, ואני בטוח שיש לך הרבה מאוד מה להגיד לנו. אתה לא עובר שתי מילים מתוך כל השפיל הזה, כשהוא ככה מסתכל לכיוונך, רושף לכיוונך, וכזה, וממלמל משהו בשפה שאתה לא מבין. תניח לוודא שם את השפה שאתה לא מבין. היירו, אתה צריך לומר את זה בשפה אחרת. אם זה היה בפאונדרי, זה הרבה יותר נוח. לא, הוא לא מדבר את קוסטום לנגוויץ' מספר 3. הוא מדבר אבל את קוסטום לנגוויץ' מספר 2. ולכן אתה לא מבין מה הוא אומר, והוא די ככה ממשיך להחזיק את היד של הגופה בפה שלו, אבל הוא קצת משנה תנוחה ככה שהגופה תהיה בינו לבינך, והוא נעמד יותר, אבל עדיין ככה מחזיק את היד בתוך הפה. שיר, תמחיל שם. מישהו מבין את השטות הזאת שאומר? זה נשמע כמו שפה שמישהו מבין. מקסימום אני יכול להטיל טאמוס. מה שיר יודעת? שיר יודעת את ארבע השפות שכתוב עכשיו בפרט. מה היא מנסה עליו? היא מנסה לדבר עליו באנדרקום, כי זה מתחת לאדמה. אז הוא גם כזה נראה כאילו הוא חושש ממך, ומוציא את היד מהפה שלו, מראה לך את זה, כזה, ושוב, ממלמל משהו באיזושהי שפה גדולה וחורקת. אוקיי, אז שיר תלך, פשוט תסתכל עליו, ואני פשוט מתעלה ממנו, ומסתכלת על גופה אחרת, מחפשת סימנים שקשורים לאיזה בית.
אני בזמן הזה אתחיל לעשות לוטינג על הגופות. גלגל אינבסטיגיישן. כוונתי לשיר. מי מאיתנו? כוונתי לשיר. שיר? כאילו, לא, היא מחפשת את הרשרת. כן, כן, investigation. סריפטיבים. נראה כאילו, נראה כאילו הם מבית ארווינדר. זה, אה, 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 שזה אותו סמינר ששמעתי לשרשרת או אחר? לא מוצאת סמלים ספציפיים, אבל הם נראים אותו סגנון. רק ערן בבקשה, כי זה שמות שקשה לי. ארווינדר זה. שנייה. ארווינדר, זה רק כך פשוט. הנה. אוקיי, מישהו זוכר איזה בית זה? לא. שמות קשים. אני בעצם מתחיל לחפש. כן, זה אותו בית שגר בקומה 10. אז היה ניזנה ארווינדר. כן, אם אני מעדכן את השם שכתוב? לא, היא לא הייתה, היא לא הייתה, אמא, היא לא הייתה, היא לא הייתה named, היא לא הייתה, לא הייתה, היא לא חלק המשפחה. אוקיי, בסדר. בית בקומה 10, והיא אמרה, אוקיי, אז שיר מוציאה סטייקח בראש מהרשן שהיא שומרת לך בראש שלה, וכזה, מציגה אותו לכיוון היצור הזה, ועושה לו הוא מיד עוזב את היד וככה מדשדש לכיוונך ופשוט ככה חוטף את זה מהיד שלך כזה. אוקיי, ואז היא מלטפת לו כזה את הראש ואומרת, טוב, קדימה, אכלנו אותו. את שמה לו יד על הראש כזה. זה לכתוב הדין כזה. אוקיי, אני בעצם מתחיל לחפש גופות, מתעלם מכל השתי... אתה מוצא 3 קופר, 3 סילבר ו-1 אלקטרום. אוקיי. אני אגיד לי רשן 1 פה. אלם. תכתוב בצ'אט מה מצאת ואני אעדכן, כי אני מעדכן גם דברים בדפים אצלי. אוקיי, 3 קופר. הנה, מעולה, 3 סילבר ו-1. תודה רבה. בפאונדרי כבר עשיתי זה שאתם תוכלו לגלגל לזה. ואני שיר כזה של מתי אנחנו עולים חזרה למעלה לאסוף את הדברים שלנו להחזיר לתיק? אילו דברים? התיק נכון לעכשיו ריק, רוקנו אותו בשביל זה, אמרנו הפורטבל הול בשביל להעביר את הפסדים, הפורטבל הול. אני יודע מה זה היצור הזה? כאילו אם הוא גזע מסוים או משהו כזה? גלגל היסטוריה. אנדר נור. שיר כזה אומרת, אם מישהו מכם יודע מה זה, ואם זה משהו בעל מוח, או שזה חיית מחמד, אני אשמח לדעת. זה אכן נראה לך די כמו נורם, והוא מין נורם רק עם גוון של דורגר. אני לא יודע אם פגשת או קראת על סביף נבלין, אבל הוא נראה כזה. אוקיי, הוא נומגר. נראה כמו... לא, הוא... הוא סילברפין מפתיחת... בקיצור. כן. הוא מעוות ממש בשביל סילברפין. איך שאתה בטעים? סביף נבלין. סביף נבלין. אוקיי. טוב, מעולה. חברים, יש פה הגופות זה מי שאנחנו. אנחנו מכירים, אז אם נמצא, אז כנראה נמצא פה מישהו מהקומות למטה לדבר איתם על איך עוברים לאזור שלהם. אחרי בערך דקה, היצור הזה ניגש שוב לשיר וכזה ככה, מנסה ככה כמו חתול מוצבן לחפור לה בבגדים, בצורה שיש לו אולי איזה כמה שערים של בשר נוזלים לו מהפה. זה מה שקורה שיר כשאת מאכילה סטרייס. ניר גודברי. אין לי בעיה לשמור חיית מחמד. גודברי. מעולה שיר. שאלה תאורטית על גודברי. האם גודברי? גודברי דואג שאתה לא תצטרך לאכול עוד היום, אבל האם הוא גורם לך להיות שבע? כן. שלחנו את הלחש? שלחת לחש? לדעתי כן, כי זה גם הסבר גני למה אתה לא יכול לאכול מיותר אחד ופעם אחת, כי אתה פשוט תקי מהתחושה. את הדיסקריפשן. לא, את התיאור, את הטקסט.
אבל אחרי שמידנייט מסכימה לשיר לתת לו גודברי, כי... Eating a berry restores one hit point and the berry provides enough nourishment to sustain a creature for one day. זה לא למפה ספרד, זה לא מפוצץ לך. זה פשוט אומר, אתה יכול עדיין להיות רעב, אבל... לא, לא, לא. אתה לוקח את זה, זה שזה את הטעם של הפרי יער הכי טוב שאי פעם טעמת בחיים שלך, זה מחסל כל תחושת רעב, אבל אתה עדיין יכול לאכול עוד. אבל זה מחסל את הרעב. אז בכל מקרה, שיר כזה מרגישה לו את היד להחזיק, ומנסה לתפוס אותו יד להחזיק, ואחרי שהוא מחזיק, היא לוקחת דרי אחד אחרי שמידה תסכים עליה לתת. לתת לו ברי, ברגע ששיר שם לו את הברי ביד כזה, והוא מתחיל, הוא מבקש עוד לפני שהוא בכלל מסיים לבלוע את זה, ואז נהיה כאילו, שיר תופס אותו ביד ואומרת, אני לא ידעתי אם חכמים או לא, אבל עכשיו הוא נראה איך היית מחמד מעניינת, אם הוא ישרוד פה, אולי ניקח אותו למעלה. אני לא יודעת אם הוא ישרוד. מעולה שיר, אני בטוח שיהיה לכם הרבה נושאים משותפים לדבר איתו. נקרא לו טוני, בוא נקרא לו טוני, זה טוני. מישהו בכלל שאל אותו מה השם שלו, או ניסה? מה שמך? לא הצלחנו לדבר איתו, אמרת שאנחנו לא מבינים מה הוא אומר. יש למישהו פה languages. לא, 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 מהיום הוא טוני. אתם רוצים שאני אתם טאנגס? לא, זה בסדר. אולי הוא יודע משהו, אבל אם הוא יכול לדבר זה אומר שהוא לא יהיה חייך על מה. אני אעשה משהו נורא פשוט. אברוס מצביע על עצמו, אברוס. ומצביע עליו. הוא מסתכל רגע, מנסה לבדוק אם יש משהו לא בסדר באור שלו, כי הוא לא לובש כלום. מידן מסתכלת, אברוס, אתה לא רוצה לקחת 10 דקות ופשוט להכניס אותו לשדה הטלפתי וזה? אני לא רוצה, אני גם לא רוצה שהוא יהיה בשדה הטלפון. אוקיי, עזוב, אני מניח שאני יודע מה יקרה עם תטיל טונס, הוא כזה... אתה כנראה יכול להטיל טונס, כן, האמת היא שכן, whatever they have a common language or not. אברוס, עזוב אותך, אני אגיד לך בדיוק מה יקרה אם היית מטיל צלחש. היית אומר לו, היי, מי אתה? היי, אני ריצ'י, אני גר כאן כבר 50 שנה ואני אוכל את הדברים האלה, נם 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 נם. יופי, תגידו לי... אבל קיירו, אנחנו רוצים לשאול אותו אם הוא יודע איפה מי שהרג אותם ואז נדבר איתם על המעבר דרך הקומה שלהם. היצור הזה, אני מסתכל עליו, הוא לא נראה לי מאוד אינטליגנטי, אבל אתם... כל הסופות האלה ואף אחד לא עבד, דרקוני גם לא עובד, אני מניח. מה זה? יצור בסכנת הכחדה דיבר אליי עכשיו? אתה גם... רגע, אני לא בטוחה אם קיירו גם נרושה כמו מידנייט, אבל בוא נתן לזמן להחליט, הוא יראה לנו מה הוא יראה. כמו כן, מאיפה שקיירו עומד, הוא יכול לראות את תוך המערה הבאה, שם יש מה שנראה כמו כמות נכבדת של טרוגלודיטים. כולם קשורים אחד לשני, רגע, סקרתי למה כמובן נכון, כולם קשורים אחד לשני בשרשראות, ממש שרשרת מאחד לשני מאחד לשני. כבר מאיפה שהם נמצאים אתם יכולים להריח את הסירחון הנוראי שמגיע מהמערה הזאת, וזהו בינתיים. יכול להיות טרוגלודיטים מקומה 2? לא. טרוגלודיטים זה צאן של הדראו. ובגלל שלטרוגלודיטים יש ראיית חושך, אז אתה רואה את הראשון פה מסתכל עליך כאן במבט של... מנסה להריס עליך IFF. זה לא אבנים על האדמה. זה יצורים. כן, מסתבר שזה יצורים. חושב שאלה הרמות אבנים, אירן. אני גם לא הבנתי מה זה הדבר. טוב, בכל מקרה יש טרוגלודיט. בכל מקום, מעולה. בכל מקרה הם קשורים וזה לא נראה שיש להם נשקים, לא? זה נראה שהם די עבדים. אני כן אזכיר לכם שאתם נמצאים דרומה מהמחנה של הדראו בכניסה, איפה שהם ביקשו מכם לא לרדת למטה. לא להיות שם, כן. אנחנו דרומה. אנחנו לא במקום הנכון. כן, כנראה שלא. אני חושב שטעינו בפנייה. כאן זה המקום הסודי של הדראו. אולי נוכל למצוא משהו, אבל זה יגרום לנו להיות אויבים שלנו. אז בואו נסתובב. אוקיי, כן, בואו נחזור. ייפ. ייפי יאי.
אנחנו צריכים ללכת ל... ושיבולים ממשיך, עדיין מחזיקה לו את היד ללכת איתו כזה? את לא משתיכה, אבל גם אם מחזיקה לו את היד, גם אם מחזיקה לו את היד, אז הוא פשוט הולך אחרייך, את לא ממש צריכה למשוך אותו, הוא פשוט נצמד עלייך כי... כי הוא מצפה למשהו. כן, כן. תגיד לי ברגע שזה נראה שהוא מתחיל להסתובב וללכת למקום אחר. היי, גברות שליטה! נתנוח לו חתיכת בשר אלה מהכיס. מה קורה? איפה המעבר להמשך? למטה וימינה. הם נאנחים לכיוונכם? אנחנו טיפלנו ביצור הענקי שעשה לכם טרור על הקומה. חושב שאנחנו אחלה חבר'ה. והם די ככה מצביעים מערבה. תודה רבה, שיהיה לכם יום טוב, תיזהרו מ... חיקויים? כל דבר נורא שתובב. אני מצטער פשוט D&D Beyond היום, D&D רול פלינקרים. רול פלינקרים הוא סופר איטי, כן. אוקיי, עכשיו... מה לה, חבר'ה? נראה לי לפה. נראה לי לאיפה שהחץ, לא? לא, יש פה מערב מלמטה. יש פה מערב שמאלה, אוקיי, אם אתם רוצים... למה יש פה קו כחול? כי כנראה אני סימנתי את זה. לא הייתם שם. יש פה מהליכה מערב, אנחנו לא רצינו שם? בואו. בואו, עוקבים אחרי צל, צל... נראה לי שזה פה. בואו ולמטה, כן. זה לא המאורה של... לא, זה המערב של הייצור. חבר'ה, זה מראש לייצור. לא, מראש לייצור למעלה. המערה של הייצור הייתה מאוד מאוד קרובה ליציאה. לא, אנחנו צריכים למעלה ושמאלה, חבר'ה. בסדר, אבל גם מפה יש למעלה. מפה יש גם לשם. נכון, יש פה שער. רגע, ערן, מה יש כאן? זה השער שדרכו עליתם לטירה. אוו, דאם, נכון. טוב, רוורס, ביפ. רגע, לאן זה לוקח עוד פעם? לטירה של מודוס. מקום השבע. לטירה של מידנייט. ערן, עשינו להרינאים מהטירה של מדגוף לטירה של מידנייט. אוקיי, מקרה ופספס. רגע, איפה אתם? רגע. בגייט. הם ירדו לש... בואו, מערב אחרת. עוד מערב. שמאלה בפנייה הראשונה פשוט. ערן, אני צריך עזרה, מלא נתקעה בתוך עמוד. תפסיקו לתקוע דברים בתוך עמוד. לא תגיד לי. ערן, המקום הזה... ערן, זה הבעיה שאתה מזיז כמה דברים ביחד, הם נתקעים. כן. אוקיי, פשוט תעקבו אחרי החץ הכחול. תגיעו אלינו. אוקיי. אני בינתיים עומד כאן כי... וואי, רון, איזה כל כך נתקע. וואו. אוקיי, אז עכשיו אני אשאל אתכם... האם יש משהו שיחסום אותנו בדרך למטה? זהו, עכשיו אני אשאל אתכם ככה. אתם יכולים לראות מצפון מערב את המנהרה שהולכת ויורדת לתוך החשיכה, ואתם יכולים משם להמשיך מיד לקומה 12. יש בערך רבע מהקומה הזאת שעוד לא ביקרתם בה, אז השאלה שלי רק האם אתם ממשיכים לשרות לקומה 12, או שאתם נשארים פה לא קצת. אנחנו ממשיכים לקומה 12 עד שאנחנו נחקור את הקומה הזו אחרי שנחליט בתור דמויות נפטרים מהדראו. שזה יהיה בעתיד הרחוק. אוקיי. אוקיי, לא זוכר שמולה עכשיו. אז ערן, אני אשמח אם תוכל גם להעביר אותי, כי מלי כל הזמן אוהבת להתקע בקירות. נהיה, משאירים לי פה סימנים על הרמפה. יש לה meld into stone, אבל זה רק חד כיווני. אז בזאת... אנחנו נעשה הפסקה קצרה, כי אנחנו צריכים לעבור פלטפורמה. אולי נגיע לפלטפורמה שלא נתקעת. כן. אוקיי, אוקיי, אז בואו נכתוב את זה. זהו, אז דבר ראשון, אם אנחנו כבר עוצרים... אם אנחנו עושים הפסקה, אני הולך לשירותים, ואז אני ארגן את השאר. Take five everyone. Good job. כאילו יש דברים נחמדים בקומה הזאת, אבל אנחנו רוצים להמשיך. כן, ולא להיתקע. נכון. 12 היא וויקה. יופ. אני מזכיר לכם שנכון לעכשיו כל הדברים שכתוב בבור של צן נמצאים בדיפ ווטר כי צריך להכניס אותם מחדש, כי אוקנו איזה. חוץ משניים שלושה דברים, כן.
חוץ ממה יש לנו שם? גליפים. כן, הגליפים. חוץ מהגליפים. טוב, אז אני שנייה הולך למזוג לעצמי לשתות. כן, גם. וזה... נכון לעכשיו נמצא בתיק והתקנתי ועכשיו נעתיק את כל זה כדי לוודא שזה יהיה לנו בטרלו כדי שנוכל לדעת שזה גם יתשמר לנו לפאונדרי. מעניין אותי מה עידן אוכל, כאילו הצלחת לא מספיק. עידן, אוי ואבוי, אז אני לא, פשוט לסוג, לצורה הזו של הפסטה יש לי טראומה ממנה. כי בתור ילד קטן היא הייתה ישבה בסיר יותר מדי ימים. מה? איזה פסטה? אני ואחרי קטן אכלנו וגילינו בדיעבד מה היה בזה. אוקיי, אני חושב... זה דבר מאוד אנטי בקטריאלי. אני חושב ש... מה רציתי להגיד? פנדרי... כן, אני לא טועה, ה... הכתובת השתנתה. דבר ראשון, אני רוצה לוודא שהסצנה שלי תעבוד. לא, היא לא. זה מטומטם. מה הולך כאן? אני רואה רק את הפרצופים של יואל. אני רואה שש פעמים את הפרצוף של יואל. אתה לא הבנת. אמרנו שכולנו משחקים דרואידי, מתכוון לזה שכולנו משחקים את יואל. That doesn't make sense. Yeah. זה בסדר. בוא נראה, כן, עוד כמה דקות כשהוא יסיים את הפרוססינג יהיה לי את הקנדל קיפ, כי זה כן מעניין אותי החומרים שם, כי אני אוהב לעשות סקאבנג' להרפתקאות שקיימות, יש לי דברים שלי. אני חושב שעידן כועס. למה? עידן? מה למה? היה המצב בנשי, מה שנקרא. בגלל הגובלין? כן. בוא נוודא שהקמפיין שאני משתף גם עם אלון מביא לו את ההרפתקה שהוא גם רצה. זה אוטומטית מוסיף את קנדיט, נפלא. What the hell is going on? מעניין בקנדיט קיפ. אני לא... נראה שהיה כמה דברים מעניינים. הנקודה עם מודלים מהסוג הזה זה שהם מאוד מעניינים אותי מצד אחד, כאילו הטוויסטים, העלילה, הדברים מהסוג הזה. מצד שני, אם אני מתחיל לקרוא לעומק את הספר, אני לא יכול לשחק אף משחק כי אני אזכור את הכל. אני לא מצליח למצוא את זה בשיתוף שאני מחפש בסורסרר לשיתוף ששיתפתי את זה, אז אני כאילו אני כותב קונטרול F C A D C A N ואני לא מוצא. רגע, אני מסתכל בו נראה, סורסרר. אני חושב שאתה לא משתף את זה. תראה איזה שיתף לך. אני פשוט לא מצאת את הכפתור. הנה, כן, הצלחתי. זה שיתף לך אוטומטית, כי אני לא מחפש את הכפתור של לאפשר את זה. זה לא מופיע לי ברשימה של הספרים של המשותפים של האדוונצ'רס. קיצר, יואל, אני רוצה להריץ כאילו וואן שוט אולי עוד שבועיים, אז כאילו זה רשימת וואן שוטים, אז אני אחפש איזה משהו שנראה לי מעניין. מצוין, מגניב, אני רוצה גם. תראה, אני באופן עקרוני משתמש במד מייג' כמבוכים רדי מייד. כאילו, ההפתקה שצריכה מבוך, לוקח את המד מייג', פותח אחד מהמפות של המד מייג', הנה יש לי מפה מוכנה. אני... אבל ספרים שהם כמו קינדל קיפ, הוא אשכרה עלילה היא החשובה ופחות המפות, וקשה לי עם זה, כאילו, אתה מבין. יש כבר URL של פאונדר או של אלו? רגע, אני צדקתי וזה באמת אין לכם את ה... אנחנו עדיין באינטרנט?
Are we still on the internet? We are on the communicating. We are on the internet. אני? אבל אני רגע מסדר כמה דברים שהתבלגנו לי. משום מה. זה הכל בסדר, זה תקופת מעבר בין הפלטפורמות. חשבתי שעשיתי את זה כמו שצריך. שתפו אותי רגע, מה זה מעבר בין פלטפורמות? אנחנו עובדים, עוברים מ-Vol 20 לתוכנה אחרת שנקראת Foundry. אוקיי. איך מתבטא המעבר הזה מהצד שלנו? אתה מקבל קוד כלשהו, אם הבנתי נכון, לוחץ עליו. זה ווב, קישור ווב כזה שאתה תיכף ניכנס אליו. כן, אבל זה מגיע לאתר הזה. והחל מהקומה הבאה? מהקומה הזאת. ערן אמר, אם יש קומות שאנחנו מעוניינים לעשות בהם הרבה דברים, להתקן אותו מראש, מספיק זמן, עדיף כמה שבועות לדעתי, כדי שיוכל להכין אותם. קומות קודמות כאילו. Makes sense. Okay, I'm almost done. בעיקרון פאונדר רץ בקומית על המחשב של ערן, הוא פועל הרבה יותר, צורה הרבה יותר חלקה ומהירה ונוחה. והוא הרבה יותר חזק. וערן הוסיף גם מלא דברים נוספים שעשו את זה נוח יותר. עידן... יש פה משהו ממש חמוד, רגע, בוא נראה את זה. עידן כנראה... אני יודעת כנראה תבין את זה מצוין. לא, אני עוד לא עברתי, אני לא רואה לינק כלשהו. שנייה. אנחנו עדיין, כולנו מחכים כרגע לערן. מחכים שערן מסיים להפעיל. אני חושב שזה אמור לעבוד. תן לי רגע לחבות סטודיו מוד. ולשלוף את מה שאני צריך. זה נראה כאילו זה שינה לך את אישור. כן, כן, אני זוכר, התחלתי את הנטל לפני איזה יום יומיים. אתה רוצה קבוצה של רק של השחקנים בדיסקורד ואז לשלוח במכה אחת כל פעם או... תן לי שנייה. I will make it work in just a little bit. אוקיי. מישהו רוצה לעשות בנצ'י? העניין הוא לומר בנצ'י... נשמור את זה לסוף. בנצ'י אחרי שעה. לעצור את זה לפני שהסיטואציה מתחילה? כן, ברגע שאתה תוקף דמות שבלחש אחד אתה הורג אותה, אין מספיק זמן להגיד בנצ'י? לא, אתה אומר... זה ברגע שאתה אומר אני רוצה להטיל את הלחש, אם כבר אומרים בנצ'י. אז צריך להגיד בנצ'י, פשוט חוסר היכרות. כן, שעידן לא הכיר את זה, אז היה בעיה. לא, אני חשבתי שאני רואה את הגובלין שלי, לא את של עידן, אז... כן, אבל עושה את זה רנדומלי, לא אמרת שאתה מכוון על שלך. אני לא מזהה ביניהם, זה... גובלין מונפש. בגלל זה אתה יכול לשאול לפני שאתה יורה. תראו, הבעיה שלנו עם הסיטואציה שקרתה זה שאם אני אמור לשחק נאמן למקור, אין פגישה כרגע. יש battle, harsh battle, maybe to the death, between midnight and cell, maybe with the rest of the group. על גובלין? Maybe with the rest of the group. מה? על גובלין? אני לא עשיתי כלום, למה שתתערב אותי? לא, maybe you'd choose to join in. כן, שיר כבר אמרה שהיא לא תילחם בכם מרצון אף פעם, אז היא לא תצטרף, אבל אולי מישהו אחר, מבחינתה זה כלל. זה אם אתה עכשיו נצמד, תקשיב, הגישה של לומר זה גובלין, זה לא גישה נכונה, כי you killed something I can't bring back. סורי. כאילו, it's an... אוקיי, זה לא... it's a... person. It's a person, it's not an item. כאילו, לא יכול עכשיו, בס, הרסת לי חפץ ממש קסום, קשה לי להשיג אותו ו... יש איזה ערך אחר. זה לא עובד. כן, ערן זה לא... עכשיו, היות ואנחנו משחקים ואנחנו... רגע, שנייה, ערן, בתגובה למה שאמרת, over goblin? תוריד את ה-HTTPS. אם אני עכשיו נכנס לתוך... להוריד את ה-S. תוריד את ה-HTTPS. להוריד את ה-HTTPS. לא, רק את ה-S. את ה-HTTP תשאיר. מה? אוקיי, לעידן יש... תוריד את ה-S. לאנשים שאין שמץ במחשבים, מה אני אמור לעשות? אתה מתחיל מהמספרים. כל מה שלפני המספרים אתה מוחק.
לא, אתה פשוט מוחק לא, רק אתה... את ה-S ב-HTTP, תמחק רק את ה-S. כן, במקום HTTPS זה רק HTTP, זה לא מובטח, זה לא סקיור. אוקיי. אוקיי, זה עלה לי ואני מוריד, וואו, זה ממש קשה עם הזה השני, אוקיי. כן, נא לכבות את רול 20. תסגור את רול 20. כן, זה... סגרתי וזה היה פשוט כזה... רול 20 אוכל לך את המשאבים של המחשב. רגע, זה נלחם לי גם עם הדיסקורד כרגע. אני לא רוצה לדבר בקול עכשיו עם אני. מה? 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 הסיסמה, הסיסמה, ששמת הסיסמה. לכם אין סיסמה. אני כן פשוט להתאים את השם שלי וג'ון גיין? כן. כן. עכשיו אני אעביר אתנו רגע לפאונדרי כדי שכולם יוכלו לראות מה אנחנו עושים. ונראה לי שכל החלונות במקום הנכון. אוקיי. סליחה, שכחתי לשייך את סל. נשלחתי תמונה שביקשת בשביל האבטאר, אני רואה שזה לא שם. נכון, יכול ששכחתי לעדכן את זה. אוקיי, אני רוצה ששמתי דמות של צל באקטרס, תחת פיסיז. תראה אם אתה יכול להווה בעצמך את הדמות מ-D&D Beyond. שיר, אבטאר. שירי, אבטאר? אני גם לא רואה את הדמות שלי בפיסיז. זה רלוונטי. כן, אני לא רואה איך אני מייבא את זה. אני לא יכול לגעת בדמות שלי. אני רואה רק צל וקלו. סליחה, אוקיי. אברוס, אונר, קלו. קלו עובד לי. קלו עובד. אבריל. צל. לי כתוב, פלייר אבטאר יש לי איזה תמונה. אונר. פלייר קולו ירוק. שיר. סלקטר קרקטר, צל. שנייה, רגע. שיר שייכת לאלם, קיירו שייך לשחר, מלי מלי שייכת לשחר, מלודי זה מויין אנלפבטית אז תתמודדו, מלי שייכת ל ומדיאנדי ביונד מידנייט. אוקיי, תפתח, אתה רואה את הדף מות שלך או צריך להיות דף מות פלייר? רק ריק. רגע, שנייה, יש לי פה... אני לא רואה אותו כרגע, רגע. יואל אונר. יופי, אוקיי, כן, אני רואה ריק. רגע, יש לי פה צל, שנייה. דיליט טס. אני פשוט נמצא אצלי, עכשיו מידנייט, כן. אוקיי, לימיטד, צל, אונר, צל אמור להופיע. אוקיי, זה לא טוב. אופה, now I can see. רגע. תן לי צל לכולם, link on the data, דמויות... שלחת לי character, כן. הנה צל. vision, resources, add resources. זה החבר שלך. אוקיי. בוא ניתן לך HP. רגע, זה אומר שאני כרגע מזיז הצל? אני צריך לסדר את הקסמים שלי, אבל... כן, אם לא טועה, פשוט עושה רימפורט, אמור לעבוד. איך עושים רימפורט? שנייה. Over by owner, save. למה ה-AC שלי הוא 14? כי לא הדלקת את האפקט. איזה אפקט? שכנראה... אוקיי. יש לך דעת מות שלך? כן. למעלה, על השורה למעלה, יש כתור של D&D Beyond. כן. תלחץ עליו. אוקיי. צריך להיות הכתובת כבר, כבר ישרה, פשוט תעשו Start Import. יש לי update. יש לי update בעצם. אוקיי, אז תעשה update. רגע, חכה רגע. תעשה Generate Active Effects for Equipment. for character features, for everything. טוב, איפה אתה עושה את זה אבל? בדף דמות שלך, יש לך למעלה כפתור של D&D Beyond. אני כבר שם. אז יש לך את הכתובת של הדף דמות שלך, ויש כל מיני settings, אנחנו רוצים לנסות להיווה את ה-active effects, לראות שזה עובד. active effects. אני לא רואה active effects. הכל אצלי ויז, אבל אני לא מביא, לא רואה... יש לי action use, currency, death save, equipment, exhaustion, hit die, point, inspiration,
spell per pair, spell slot ו-XP. שזה update D&D beyond with pages, with changes, לא update. כן, זהו, זה הפיצ'ר ששלח את מה שאתה עושה פה ל-D&D beyond. אוקיי, אבל איפה הפיצ'ר ההפוך? Import character, הכי שמאלה. איפה שכתוב, איפה שלחסת על update D&D beyond, זה רשימה של טאבים. כן. אז הכי שמאלי זה import character. זה הכי שמאלי שלי, update D&D beyond. אז משהו בא, איך שמסתכל על זה לא... זה הכי שמאלי שלי. אוקיי, שנייה, אני אנסה לעשות, אני אעשה לך את זה בעצמי. Avaros, D&D beyond, import character, עם active effects, for movement, בואו נסמן כבר את הכל. אמור קלאס 13. ו... מישהו שם עליי שריון. עוד מעצמי את השריון, זה לא הגיוני. רגע. הקטע של האקטיב אפקט הוא אקספרימנטל, אז מקווה שזה יעבוד. נראה לי שזה עבד, יש לך בייס ארמור כלשהו. אתה מדבר אליי כרגע? לא, אני מדבר על אברוס. אוקיי, שנייה. אני פותח את הדמות עוד פעם, לא, יש לי בייס ארמור של 14. למה זה לא נותן לי לראות את כל הדברים, כאילו, למה זה לא נותן לי את כל האפשרויות כמו לשיר? כמו מה? כמו שיר, כמו אילם, אילם יש לו מלא אפשרויות שם, לי יש פה שתיים. אני לא... שכחתי צילום מסך. אני לא רואה זה רגע. כאילו לי זה כזה שתי אפשרויות. מה? מה אני מפספס? טוב, יכול להיות ששאר המפגש יהיה, בוא נשים לב מה קורה פה. כן, אני נכנס כרגע להבין את התוכנה. הנה, אימפורט. לא, אני מכיר את התוכנה קצת. אני לא. אוקיי, זה מוזר לי שאתה לא רואה את כל זה. יש לך את אותם הרשאות אמור להיות. Owners. You're not only talking with the vision in the scene. אני יודע למה. אני יודע למה. תן לי רגע. אני משדרג את כולכם ל-trusted player. טעות חייך. Do you trust us? Apparently, a little bit. אוקיי, אז צל אמור להיות כבר צל, הנה. אני על מיוט, זה למה אתם לא שומעים מה אני אומר. יכול להיות שזה קשור. זה למה היה כל כך שקט. זה היה ממש כיף. אני לא יכול להתקן ריסורס וכאלה. איזה ריסורס? לדוגמה, אם אני רוצה לשים ב... להוריד את החיים שלי, או לומר השתמשתי בלהוריד את ההילינג הנד, או לשנות את הספלס שלי לספל פוינט, ואנחנו משתמשים פה. אוקיי, בואו נעבור על דברים האלה אחד אחד, מה כרגע לא עובד? אני לדוגמה לא יכול לסמן equipped או unequipped באינבנטורי שלי. אוקיי. equip ו-unequip באינבנטורי שלך. כן, והייתי שמח אם תסמן את הספל בוק שלי בתור ספל פוינט, כי אנחנו משתמשים בזה פה לסורסרים. מה אתה מנסה לעשות equip שלא מצליח? לדוגמה על השריון, כי הוא כותב לי 12 AC ו... אוקיי, השריון equipped, אבל הוא לא מייצר אפקט. לא. אוקיי. בוא ננסה להוות את שיר מחדש. אוקיי. ערן?
כן. כשאתה מתפנה אני אשמח שתתפקס רגע על הדף דמות שלי. כן. הוא קלאס 13, זה אומר שאני לובש שריון. אני לא רוצה ללבוש שריון, איך אני מוריד אותו? זה לא ממש לובש שריון, זה ממש מתייחס רק לדקסטריטי שלך. אתה צריך באפקט להוסיף את ה... לא, אני חושב שזה אפשר לסדר עם ה... עם ה-Special Features. עם ה-Special Features. Start Import. אוקיי. עכשיו בואו נעשה... Close? לא יודע. אוקיי. עדיין ארמור קלאס של שיר. האם הדברים של שיר עכשיו מדויקים? בואו נראה. הארמור הוא לא 19, הוא אמור להיות 21. יכול להיות שזה היה אקוויפט לשילד הרגיל ולא לשילד פלוס 1. עכשיו, רגע, כמה מגנים יש לך? היא סוחבת המגנים ליופי, היא משתמשת בשילד פלוס 1 ובשריון. אוקיי, אז זה אמור לעבוד, זאת אומרת, אני רואה... ואחד השמות של המגנים לא השתנה ואני לא יכול, אני לא יכול לעשות אדיט כדי לשנות את השם שלו. רגע, זה דווקא אמור לעבוד. Effects, Set Armor Class, Override, 16 פלוס Dexterity Mod. ואז המגן, המגן עושה עד לארמור קלאס של 3. או שהוא לא מתייחס לדברים פה. תעיף את זה ותעיף את זה. או! אופה. ולערוך לפחות את השמות של הדברים באינבנטורי שלי, אתה יכול להביא לי להרשאה? כי אני רוצה את הש... כי אחד מהשילד זה הספיידר. מרקט שילדס, האחוזה של ה... רגע, אין לך הרשאות לשנות שמות? לא, אין לי הרשאות לערוך שום דבר, אני לא יכול לסמן equipped, unequipped, אני לא יכול לשנות מספרים כמו HP. הכל אמור להיות לך זמין, הכל אמור להיות לך זמין חוץ מליצור דברים חדשים ולשנות מודולים. אני יכול רק לגלגל דברים מדף הדמות, כמו מנדינג. זה Mask of the Wind, Mask of the Wild, סבבה. כן, והייתי שמח אם תגדיר את הספלבוק בתור ספל פוינטס. ספלבוק בתור ספל פוינטס. במקסום אני עדיין אשמור על זה ידנית את העדכון, אבל זה נחמד. אבל העובדה לדוגמה שאני לא יכול לשנות את המספר של הסורסרי פוינט, שכל פעם שאני משתמש בספל כדי לחדש אותם, זה די יהיה בעייתי. Are you sure? זאת אומרת, יש לך את כל הרשאות. לעשות לך שיתוף מסך, להראות לך שאני לוחץ ושום דבר לא קורה. אוקיי, אני סוגר את השידור עכשיו, ואנחנו נבלה את שער הזמן ולוודא שכולם בסדר עם זה, וכנראה שנמשיך את קומה 12 בסיבוב הבא. ביי ביי. ביי ביי ביי.